אני יודע, פרק שלישי, זה לא... היי, ברוכים הבאים לאינטלקטואלס פודקאסט, זה השם החדש שלנו. כי אי חי פודקאסט, אף אחד לא מבין מה אנחנו רוצים. אז אני דוד, מי שמכיר, דאטה סיינטיסט, אוהב פילוסופיה, וחברי הטוב כאן זה... אני מתמטיקאי, אני גם דאטה סיינטיסט. אני מכיר את דוד ביחד מהעבודה, והיום איתנו יש אורחת מיוחדת בשם מאיה. מאיה, מוזמנת להציג את עצמך. היי, אני מאיה, אני בדיוק בימים אלו מסיימת תואר ראשון בפסיכולוגיה, באוניברסיטה הפתוחה, אני עתידה ללמוד תואר שני, אני רוצה לפחות ללמוד תואר שני בפסיכולוגית ולהיות מטפלת. אני כרגע מדריכה את הקבוצה הטרנסית בארגון חברותה, שהוא ארגון ללהט"בים, דתיים ודתל"שים, ואני אקטיביסטית טרנסית, כחלק מהיותי טרנסית, שזה הדבר החשוב שלשמו באתי, כדי לדבר על הנושא של טרנזישן בכללי. אני גם עובדת דרך פרויקט גילה, שזה פרויקט להעצמת טרנסית, שמה שהוא עושה דרך המשרד לשוויון חברתי, אנחנו מעבירים הרצאות לאנשי מקצוע בבתי חולים או בקופות החולים, איך מטפלים ואיך לגשת לקהילה הטרנסית. זה מה שאני עובדת בו. נראה לי שהשם של הפרק יהיה מאיה מגדירה מגדר. מאיה מגדירה מגדר זה מעולה. כן, דווקא אשמח לשאול על התואר השני אמרת תואר שני בפסיכולוגיה קלינית? כן, זה הכוונה, זה הכיוון. כן, כן, איזה תחום מעניין אותך, כאילו, את רוצה לעסוק בסופו של דבר בתור פסיכולוגית? כן, לאן מכוונת בסופו? אני מכוונת בסוף להיות פסיכולוגית. בגלל המצב בארץ, הכוונה היא יותר לעשות תואר שלישי. פשוט התואר שני בארץ לא מתקבל בשום מקום בעולם, למעט אוסטרליה. אז פסיכולוגים בארץ לא יכולים לטפל בשום מקום בעולם, חוץ מאוסטרליה. וברוב העולם פשוט דורשים מפסיכולוגים להיות דוקטורים. אז צריך לעשות דוקטורט, אז הכיוון שלי יותר למסלול דוקטורט. מה הכוונה? הכוונה היא פשוט באמת להיות מטפלת, כאילו זה הכיוון להיות מטפלת בעיקר של אנשים טרנסים. כזה וייב, אני מכיר שיש עכשיו פופולרי, gender affirming. gender affirming care. כן, סבבה. נכון, אני שמעתי את זה gender פעם ראשונה affirming care. בסרט המאוד מאוד קונטרוברשל של מאט וולש. כן, What is a woman. החרטטן הראשי. כן, מאט וולש. שמעתי את זה פעם ראשונה אצלו, אז אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל כן. כן, כי הוא גם לא יודע כל כך מה זה, אבל בסדר. אנחנו נחזור לזה. כן. אבל טוב, אז ספרי לנו על כאילו, איך הכל התחיל, אם את יכולה, אם את רוצה, מה זה להיות טרנסית, איך היה תהליך יציאה מהארון, איך גילית על זה? זו שאלה טובה. אני מתלבט אם אני רוצה להתחיל מהסיפור שלי, או קודם כל מהסיפור הטרנסי. כי הסיפור שלי הוא סיפור שיכול להיות מעניין לאנשים. רגע, אז חשוב לי כאילו להדגיש, כי זה נראה לי רלוונטי ומאוד מעניין, שאני ומאיה, שתינו היינו בבית ספר דתי, שזה עוד יותר מעניין, זו סביבה שהיא לא מקבלת ולא מכילה את הדברים האלה, ולא כל כך יודעת איך להתמודד. אז אני חושב שזה רלוונטי לסיפור. נכון. כן, אז יאללה. אז אני באמת אתחיל מהסיפור שלי, אבל אני רוצה להתחיל בזה שהסיפור שלי לא מייצג את הסיפור הטרנסי, כי אי אפשר לייצג את הסיפור הטרנסי, כאילו, זה כמו לנסות לייצג את הסיפור של בן אדם עם ADHD, כאילו, שהוא יספר את הסיפור חיים שלו, על איך הוא גילה את זה, איך הוא חווה את זה, איך זה התגלה לו, איך זה משפיע על החיים, כאילו, זה כמו לשאול כל אדם עם איזושהי שונות מאדם אחר, מה הסיפור חיים שלו. אז הסיפור חיים זה מושפע מהרבה דברים, אבל זה לא מגדיר את הסיפור הטרנסי. זה מגדיר את הסיפור שלי כטרנסית. ואני אספר עליו כי זה כאילו רלוונטי לקרקטר שלי, כדי שתבינו אותי יותר נכון, תשמעו אותי יותר נכון. אז אני גדלתי בחברה דתית, יחד עם
דוד, עד כיתה י"ב בעצם הייתי בבית ספר דתי, ומאוד מאוד מאוד הייתי חנונית, כאילו, סיפור חיים שלי זה שאני חנונית. שאלו אותי מה אני עושה לפני שהתחלנו לדבר על הפודקאסט, אז אמרתי שאני בדיוק קניתי משחקים לפלייסטיישן, אז המצב הוא שעדיין אני חנונית, ובעצם המצב הזה גרם לאיזשהו ריחוק, שיכול להיות שהוא נגרם מהטרנסיות שלי, ויכול להיות שהוא נגרם סתם מהעובדה שאני חנונית, ביני לבין קבוצת הפירס שלי. זאת אומרת, יכול להיות שכבר אז, כאילו, זה חשוב לקוטע, אבל כבר אז הרגשת שאת טרנסית? אני הרגשתי שאני שונה תמיד. אני לא ידעתי למה אני מרגישה שאני שונה. אני יכולה לספר שהזיכרון הראשון שלי בחיים, זה שאני לא עשיתי משהו לא בסדר, כל שאר הכיתה עשתה משהו לא בסדר, ורק אני ועוד מי שיצאנו להפסקה. זאת אומרת, הזיכרון הראשון שלי, האינרנטי, הוא שאני שונה, שאני אחרת, כאילו, אני לא חלק מכולם. כל הילדות שלי הייתה קונפליקטים, במובן הזה, כאילו, בניסיון להצטרף לקבוצת השווים שלי. שבמקרה שלי הייתה הבנים, וזה אף פעם לא הצליח, כאילו. אני לא התחברתי לספורט, לא התחברתי לשום דבר כזה. אני לא חושב שזה מה שהפך אותי לטרנסית, כאילו, אבל זה מה שהיה צריך לסמן להורים שלי שאני טרנסית. יש טרנסיות שאוהבות כדורגל, אוהבות ספורט, אוהבות דברים שבנים אוהבים, אבל זה לא מה שהופך אותך לטרנסית. זה לא מה שמגדיר את ילדה כטרנסית, אבל פשוט הרגשתי שונה, הרגשתי אחרת. שזה היה רגע שלא ידעתי להסביר. ובתיכון באמת הדבר שכאילו, המשבצת שאליו נפלתי, היה המשבצת הדוסית, כאילו. המשבצת של הרב של השכבה, כאילו הדוס האינטלקטואל. כי זה היה המשבצת שבהגדרה את לבד, ואז את לא מרגישה לבד, כי את לא מרגישה שאת צריכה להיות לבד. כי כשאת דוסית, אז זה מה שאת אמורה לעשות, את אמורה להיות כאילו מנותקת מהחוויות הפשוטות. אז זה מה ששמר עליי, זה בסוף הוביל אותי ללכת לישיבה, ישיבה שהיא ישיבה של כולם שם חנונים, ואני חושבת שזה דבר שממש, הייתי בישיבת מעלה אדומים. מעלה אדומים, ישיבה חזקה. הייתי שם, כן. ובאמת, כל הישיבה זה ישיבה של חנונים, ובאמת כאילו כולם הזדהו בתחושה שהייתה לי של האוטסיידר מבחינה החברתית, וזה באמת היה מקום שמאוד מאוד אהבתי, שהרגשתי בו מאוד מאוד בבית, אבל גם שמה, אחרי ההייפ הראשוני, הרגשתי שמשהו לא תקין. כאילו יש איזה משהו שאוכל אותי, ומשהו שלא, כאילו משהו לא היה בסדר, ואז... לתאר את התחושה הזאת, כאילו, מה זה אומר? כאילו, אני בטוח זה אומר להגדיר את זה. אז כן, אבל כאילו קשה להגדיר את זה, אבל אני חושבת שכולנו מרגישים את זה באיזשהו מקום, או איזשהו מקום גרם לנו להרגיש את התחושה הזאת, אבל זו תחושה שאת לא מתאימה פה, משהו לא מתאים, משהו דפוק, כאילו, משהו לא עובד כמו שצריך, וכאילו כל שיחה מרגישה מאולצת, כל ניסיון להתחבר אל אנשים באופן טבעי, מרגיש כאילו הוא מזויף, כאילו הוא עובד, אבל אז הוא כאילו מרגיש כאילו, אחרי זה אתה מרגיש, וואו, זה היה זיוף, כאילו, אם זה עבד, אתה מרגיש זה היה זיוף, או שזה מרגיש פשוט כזה, זה לא טבעי, זה לא מרגיש טבעי הניסיון הזה לחיבור פה. וזו תחושה שליוותה אותי גם במשך שאר החיים, זה לא היה משהו שהיה מיוחד לישיבה, אבל מה שאני חושבת שעזר לי, זה שבישיבה כולם היו... איך פירשת את זה בזמנו, כאילו? פירשתי את זה כי אני חנונית, זה היה הפירוש שלי. הפירוש שלי היה שכאילו, אני אאוטסיידרית כי אני חנונית, בישיבה הפירוש הזה נפל, כי אז כולם חנונים, אז למה את לא מסתדרת? כאילו, למה את לא מסתדרת מבחינה חברתית? אז פירשתי את זה אז שהיה לי מוח מיוחד, שהייתי שונה, שהייתי חושבת אחרת. ובאמת, אז נטשתי את השיעור שלי, בישיבה יש שיעורים, אני לא יודעת כמה אתם מכירים. אני מכיר. אוקיי, יפה, היית בישיבה. תוכל להסביר אולי לקהל הרחב והראל. הראל לא יודע כלום. להראל, כן, אני לא מכיר את ה... אז בישיבה יש בעצם, כל שנה היא נקראת שיעור, אוקיי? כל כאילו כיתה היא בעצם נקראת שיעור, ולכל כיתה יש, כן, כל מחזור, יש נקרא שיעור, ובעצם
השיעור נקבע לפי השנה שאתה נמצא בישיבה, שיעור א', שיעור ב', שיעור ג', שיעור. אז אני בסוף, כמעט לקראת סוף שנה א', נטשתי את השיעור שלי. שהשיעור שלי היה שיעור א', ואני נטשתי אותו, עברתי ללמוד יחד עם שיעור ב'. לא אהבתי את מה שהיה עם שיעור ב', נטשתי אותם, עברתי לשיעור ד'. בשנה ב', כאילו, כבר עברתי מה הרגשת שם, כאילו, מה... הרגשתי שהיה חוסר התאמה, הרגשתי שזה לא מה שאני מחפשת. אני, כשלמדתי תורה, גם מבחינת לימוד, אבל גם מבחינת חברים, לא מצאתי את עצמי בשכבה של שיעור א', לא מצאתי את עצמי בשכבה של שיעור ב', ולא מצאתי את עצמי גם בשיעור ד', אבל זה היה יותר קרוב, כי האינטלקטואלית זה היה יותר מאתגר. אבל גם היה משהו בי שלא אהב לימוד תורה, במובן הזה שכאילו בישיבות לימוד תורה הוא הרבה פעמים סתמי. אני חיפשתי משמעות, אני חיפשתי מינינג, כאילו חיפשתי משמעות לחיים. ובישיבות הלימוד תורה הוא כזה, מה זה חשוב משמעות לחיים? בואו נדבר על נדרים, על איזה נדר עושה מה, ולמה הנדר הזה עושה ככה, ומה הוא חשב על הנדר הזה. ואני כזה, רגע, אבל איך זה נוגע לי לחיים הנדרים האלה? כאילו, זה מה שהטריד אותי. אז בעצם לשם כיוונתי את הלימוד תורה שלי, וניסיתי כאילו למצוא כל מיני מסרים בתורה, למצוא איזה משמעות לחיים, וזה הרגיש טוב, אבל זה היה כזה כמו היי שנעלם אחרי טיפה זמן, ברגע שאתה מוצא איזה משהו, ואז אתה כזה, טוב, מה הלאה? ואז השיעור שלי התגייס להסדר, אחרי שנה וחצי, וכולם הלכו לגבעתי. ואני התגייסתי איתם, ואז ממש נפל האסימון, שכאילו משהו פה לא בסדר, כאילו משהו לא תקין. כי המפקדים היו צועקים, אתה לא גבר מספיק. והייתי כזה, אני לא גבר בכלל. כאילו, אני לא... למה אני צריך להיות גבר בכלל? כאילו, למה זה צריך להיות משהו? כאילו, מה... איך זה נוגע אליי בכלל? כאילו, אני לא מרגיש גבר בכלל. זה מה שעבר לי בראש אז. כאילו, וזה פשוט הכניס אותי לדיכאון עמוק. ממש דיכאון עמוק. ופשוט כל הזמן נכשלתי. כי לא הייתי טובה בספורט, ולא הייתי טובה בלרוץ, ולא הייתי טובה בזה, וכל הזמן התאכזבו ממני. וכל הזמן ניסיתי לספר למפקד שלי שאני בדיכאון אחוש שרמוטה, כאילו שיש מצב שמשהו רע יקרה. כאילו זה מה שאני כל הזמן סיפרתי לו. והוא פשוט התעלם. כאילו היה כזה, זה יהיה בסדר, תתגברי על זה, וזה יהיה טוב, יהיה בסדר. רק אנקדוטה שאני רוצה להזכיר מה, אני זוכרת שבשיעור ספורט בריצת 2000 הלכנו לקנות... וואו, ללא ספק, אני זוכרת את הסיפור הזה. פשוט פעם ראשונה שרצנו 2000, זה היה אני ודוד, ורצנו את זה ב-25 דקות, פשוט הלכנו ביחד, אחרי הניסיון של 100 מטר הראשונים, זה היה 25 דקות, ופשוט הלכנו ביחד עד הסוף, וכזה אמור לספורט כל פעם שהוא ראה אותנו מתקרבים, הוא כזה כועס עלינו, למה אתם ככה כל כך הרבה זמן? כאילו אחרי הקפה הראשונה כבר כולם סיימו, וכזה למה ככה הרבה זמן, וזה, וכזה תרוצו יותר מהר, ואני ודוד היינו כזה לא באחווה, ואז בפעם השנייה הלכנו לקנות לאפלה. אני ממש לא הייתי ספורטאי אז, אבל עכשיו אני קצת יותר בעניינים האלה, אבל כן. הייתם צריכים לעשות את הטריקים של חולון, בחולון אתה יודע, בא בן אדם עם אופנוע, עוזר לך לרוץ כמה מטרים, בא בן אדם עם רכב, עוזר לך לרוץ כמה מטרים. גם זה היה לו, להעתי בי"ב, מישהו, דנון. כן, דנון. היה רכב שחנה. אז כן, אז כאילו, פשוט הרגשתי כאילו, מה זה לא קשור אליי הסיפור הזה של קרבי, כאילו זה לא אני בכלל, והייתי בדיכאון ממש גדול, ובסוף, אחרי שאני אומרת להם שאני כאילו לא רוצה להיות שם, ולא משנה כמה אני אומרת להם שאני לא רוצה להיות שם, אחרי 4 חודשים, הם מעבירים אותי, ולאן הם העבירו אותי? להיות המשגיח כשרות של הבסיס טירונות. שזה כאילו הדבר הכי גרוע, איפה שכל הטראומה שלך קרתה, שם אתה תהיה. ואמרתי להם, די, לא, אם אתם משאירים אותי פה, אני מתאבדת. ואז שהגעתי, אז הם אמרו לי, טוב, את ננסה לאיים עלינו, אז אנחנו ניקח אותך עם 2 חיילים, נביא אותך לרופא וזה. ואני כזה לא, וכשהגעתי לרופא כבר פחדתי. בסוף, במקרה, היה לי זיהום,
וכשהגעתי לרופא פחדתי, ואמרתי לו, תקשיב, יש לי פה זיהום, כי אמרתי, אני חייב לטפל בזה, ואז הוא היה נתן לי שבוע גימלים, שזה רופא שאף פעם לא נותן גימלים. בסוף הדבר הזה גרם לשרשרת של כזה מיונים, עד שבסוף הייתי צריכה ניתוח, ניתוח קטן, לא ניתוח מסובך, וזה בסוף מה שהציל אותי, כאילו לצאת מהבסיס הזה. ואחרי זה הייתי ממש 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 בדיכאון, כי אז נפל עליי כל הסיפור של מה שקרה, כאילו כל הדבר הזה שקרה, כל הדבר הזה שהתרחש, נכנסתי ממש לדיכאון. ובאותה תקופה, כאילו, לא סיפרתי על זה, אבל משנה קודם לכן, התחלתי להתנדב במשהו של בני עקיבא, שנקרא צבא, צוות בית מדרש. והקונספט של הדבר הזה היה כאילו להגיע למחנות, וכאילו לדבר תורה במחנה. ומי שהנחה את זה, מי שאחראי על זה, נהיה לימים בית חבר ממש ממש טוב שלי, ובאותו אוקטובר הוא סיפר לי שהוא הומו. עכשיו, מדובר על הבן אדם הכי דוס שקיים, כאילו הכי דוס, כאילו אוהב השם בטירוף, לומד תורה בטירוף, 100% בתוך זה, כאילו באמת, לא ראיתי רמה כזאת של אינטלקטואליות של תורה, אני לא חושבת אולי חוץ מהרבנים בישיבה, באמת, לא ראיתי רמה כזאת של אינטלקטואליות. ואז הוא מספר לי, כאילו הוא הביא אותי לצוות בית מדרש, והוא מספר לי שהוא הומו. ואז נפל לי האסימון שזה לא חרטוט. כי מה שלימדו אותנו בבית ספר, אני לא יודעת איך אתה תפסת את זה, כי יכול להיות שאתה היית יותר מחובר לחברה הכללית, אבל מה שאני למדתי בבית ספר, מה שאני למדתי בחברה הדתית, שמי שהומו זה כאילו, זה רק חילונים. כאילו זה לא מאצלנו. כאילו אין אצלנו דברים כאלה. מי שכן, אז הוא כאילו לא שומר עליך. ולא נתפס לי בראש שיכול להיות בן אדם שנולד, והוא אשכרה אוהב בנים, ואוהב את השם, וכאילו זה לא סתירה מבחינתו, והוא לא עושה את זה כי הוא שונא את הקדוש ברוך הוא, כי הוא רוצה לכפור, כי הוא סתם רוצה לחלל שבת, כי סתם בא לנשק את חברה שלו כמו כל שאר האנשים שחזרו בשאלה אצלנו. ואני הייתי כאילו דתית כזה בקטע של כזה, אני אומר, צריך לעשות. וזה היה משהו שכאילו מאוד תפס אותי, הנושא הזה. ופשוט, אני אז עברתי להיות משהו, תפקיד מאוד מצחיק, הייתי המזכירה של סגן הרב הראשי בצה"ל. זה התפקיד שהיה לי בצבא, אחרי הקרבי. איכשהו משכו אותי לרבנות, הייתי המזכירה של סגן הרב הראשי. וזה היה בקריה, וזה פשוט... באותו זמן המזכיר, כן? כאילו... כן, המזכיר, כן, המזכיר. כן, המזכיר, הייתי אז. רק לוודא שאני... לא, כן, לא, זה לא היה מזכירה טרנסית לסגן הרב הראשי בצה"ל. ומה שקרה זה פשוט כאילו, הייתי הולכת לישיבה, כל סופה שהיה לי פנוי, או כל יום שהיה לי יום חופש, לא משנה מה, כל הזדמנות שהייתה לי, הייתי הולכת לישיבה. והייתי מנסה לדבר עם אנשים, כאילו האנשים הכי חכמים שאני מכירה בישיבה. והייתי מנסה שיסבירו לי, איך יכול להיות שמתייחסים אליו, כמו שמתייחסים אליו. כי זרקו אותו בישיבה, אחרי שהוא סיפר, אחרי שהוא יצא מהארון, זרקו אותו בישיבה, זרקו אותו מבני עקיבא. הוא עבר ישיבה, הישיבות הכי ליברליות, וכולם זרקו אותו מהמדרגות. כי הוא לא הסכים להגיד שהישיבות הליברליות היו כזה בסדר. אתה יכול להיות הומו, כאילו אתה יכול להיות הומו, אבל אל תספר. כאילו, אל תוציא את זה מהארון. והוא לא הסכים, הוא היה בחוץ. הוא היה ברעיונות לכאן 11, אוקיי? וכל כך הטריד אותי, איך אפשר להיות כל כך חסר אנושיות, שאתה כאילו אומר לבן אדם, וואלה, כאילו, סבבה, אתה הומו, תתמודד, כאילו, ולא הצלחתי להבין איך יכול להיות שיש כל כך הרבה רוע בדת. ואחרי שהשתחררתי מהצבא, היה לי תקופה של הקורונה, באמצע שמה, של כמה חודשים של כאילו ממרץ, וזה בדיוק היה בהחלפת תפקידים של המפקד שלי שהיה סגן הרב הראשי, והוא שם אותי באיזה תפקיד שכאילו אפשר לעשות מהבית. זה בעצם לערוך ספרים של הרבנות הראשית, כאילו להגיעות אותם לשונית. ואז שהיה לי כמה חודשים בבית, ואז נרשמתי לאוניברסיטה. כי זה היה בדיוק התחלת סמסטר אביב, אז נרשמתי לאוניברסיטה הפתוחה והתחלתי ללמוד פסיכולוגיה. ואז היה לי איזה מין קרקע כזאת בעולם החילוני.
והבנתי שכאילו משהו כאילו לא עובד. והנושא הזה של כאילו החבר ההומו שלי, פשוט לא ירד ממני. כשחזרתי לזמן אלול, אז היינו בקפסולות, בישיבה, ואני הייתי בקפסולה של כאילו הכי מבוגרים, כאילו בקפסולה של השיעור זין. זה כאילו החבר'ה הכי כאילו חכמים, הכי אינטלקטואליים, הכי מוצלחים, הכי זה, בישיבה שלנו זה באמת כאילו לא חבר'ה שסתם זורקים. זה באמת חבר'ה עם מוח ושכל טוב. ולא היה יום שלא דיברתי עם אחד מהם, על איך הוא מסביר לי, איך להט"ביות מסדרת עם התורה. ופשוט זה חרפן אותי. ואז התחילה איזה מין דרדרות, שפשוט התחלתי לכעוס על אלוהים. התחלתי כאילו להתעצבן, כאילו. כבר אז היה כל מיני ניצנים של טרנסיות. היה סיפור בצבא, שהתעקשתי ללבוש סוודר של בנות, ואני פירצתי את זה כי המעיל של הבני, המעיל יותר מדי, ובלי סוודר זה פחות מדי, אז אני רוצה את הסוודר של הבנות. וגם ניסיתי להסביר לכולם, שיותר הגיוני שבנים ילבשו את החצאית, כי בנים צריכים את האיירפלו, כאילו, זה הסיבה שאני חשבתי, כאילו. אני ממש, היה לי הסבר כל כך אינטלקטואלי לזה, וכולם כל הזמן צחקו עליי, כאילו, כל הקבוצת חברים, כאילו, כל הזמן צחקו עליי, אמרו לי, בסוף תלבשי שמאלות, כאילו, ככה בסוף אמרו לי, בסוף תלבשי שמאלות, בסוף את סתם רוצה לקרוא שמאלות. והייתי כזה, לא, מה זאת אומרת, בכלל לא. אז כבר היו כאילו הניצנים של זה. ואז אחרי התקופה הזאת, ואני כאילו כאילו מתחילה כאילו להגיד לכולם, אני לא מבינה איך אתם מסתדרים עם זה, כאילו איך מסתדרים להט"בים ודתיות. ואחרי חודש של זמן אלו, לא, אז רגע, ואז חודש של, אני פשוט נהייתי יותר ויותר עצבנית על אלוהים. כאילו הייתי לומדת תורה והייתי כועסת. הייתי מתפללת, אבל כאילו לא מתפללת בכוונה, מתפללת בזעם, כאילו. הייתי קוראת את הפסוקים, קוראת את המילים, רצה ויוצאת. ואז, וכל הזמן חיפשתי תשובה ללמה, איך זה מסתדר. ואז הגיע יום כיפור, וביום כיפור בקריאה של מנחה, אומרים כאילו שאסור להיות, כאילו לא תשכב משכב זכר. קוראים את לא תשכב משכב זכר. ואני זוכרת, אז נשבר הכל. באותו רגע יצאתי מהבית מדרש, כששמעתי לא תשכב משכב זכר, יצאתי מהבית מדרש ולא חזרתי. כאילו באמת יצאתי באמצע התפילה, ואז לקחתי את הסידור איתי, אמרתי את התפילה של נעילה, ולא חזרתי לבית מדרש. ואז היה סגר של קורונה, ואני וידידה מתל מונד, לקחנו את האוטו והתחלנו לטייל בארץ. כאילו היה לנו רכב, היינו בבידוד, וכאילו היה בסדר, כאילו לא היה לנו קורונה, ופשוט התחלנו לטייל בארץ, כאילו הלכנו כל מיני מעיינות, כל מיני דברים, כל מיני זה. ושאלה אותי כל מיני שאלות כזה, מה קרה, וכאילו אני נראית פחות מאמינה, פחות זה. ותוך 4 ימים, מ-100 ל-0, כאילו חזרתי בשאלה לגמרי. כאילו מלשמור הכל, ללא לשמור שום דבר. כלום. ואז היה הרבה סיפור עם כל החבר'ה מהישיבה, וכל הזה. אחרי חודשיים איבדתי הרבה מהחברים שלי, כי רובם ממש הצטערו על העובדה שחזרתי בשאלה. אפילו החבר ההומו, הדתי מאוד, זה שבר לו את הלב, שחזרתי בשאלה. אבל אני פשוט לא יכלתי, כאילו לא יכלתי להיות זה. ואז באמת התחילו כל הניצנים כאילו לצאת, כאילו כל הסיפור הלהט"בי התחיל לצאת אצלי, כאילו כל הסיפור הטרנסי התחיל לצאת אצלי. אני גרתי אז אצל ההורים שלי, בסגר הזה, זה הסגר השני, ופשוט החברה היחידית שהייתה לי אז, הייתה מי שהייתי מדריכה איתה עקיבא, שהיא חזרה בשאלה, והיינו מתאמנות, היא הייתה מאמנת כושר, אז היינו נפגשות לאימון, כי זה היה מותר, אז היינו נפגשות להתאמן, וככל שהייתי מתאמנת יותר, כל הזמן הייתי באה להם כל מיני משפטים בנושא מגדר. כאילו כל הזמן הייתי כזה קוראת עוד, שומעת עוד, רואה סרטונים, שומעת וזה, ואז כל הזמן הייתי אומרת לה כאילו כל מיני דברים כזה, אבל למה בנים לא יכולים לבוא שמאלות, ולמה אי אפשר ככה, ולמה אי אפשר ככה, ולמה אי אפשר ככה, ולמה אי אפשר ככה, וכאילו, כל הזמן זה העסיק אותי הנושא הזה, כל הזמן הנושא הזה הטריף אותי. ואז הגיע היום שהיא פשוט הייתה כזה אחרי, וכאילו,
גם נהייתי יותר בכושר. זה הגיע לרמה שכאילו היינו עושים 3 אימונים בשבוע, והייתי עושה דדליפט של 70 קילו, אוקיי? אז כאילו הייתי ממש בכושר, ואז גם הגוף שלי התחיל לראות יותר גברי. ואז פשוט התחלתי לשנוא את עצמי. ואני תמיד שנאתי את הגוף שלי, כי תמיד לא הייתי בכושר, ותמיד חשבתי שאני כאילו, שאני לא יפה, ושכאילו אני לא עומדת במודל, ואני כאילו שמנה מדי וזה. ואז פתאום נפל לי האסימון, לא בגלל זה אני שונא את הגוף שלך. כאילו, זה לא הסיבה. כי הנה, עכשיו שרירים והכל, ואבס, ושרי ידיים, וכל הסיפור, וזה, וכאילו, הנה, את אמורה לראות את הגוף שלך, כאילו, זה אמור להיות איך שאת רוצה לראות, ולא אהבתי, שנאתי, זה היה יותר נורא מאשר שהיה כשהייתי שמנה. ופשוט זה תסכל אותי, ואני לא הבנתי למה. ואז הגיע יום אחד, והגעתי לאימון, ואמרתי לה, תקשיבי, אני רוצה לשים לק, וזה, ולמה בנים לא יכולים לשים לק, וכאילו, פשוט חפרתי לה את הראש הזה. אבל בסוף האימון היא אמרה לי, די, אנחנו עכשיו נוסעים לסופרפארם וקולים לך לק. ובאותו יום, שהיא שמה לי את הלק, פתאום הכל התפוצץ. כאילו, פתאום הבנתי. כאילו, פתאום היה לי רגע שהאסימון נפל, ואז היא שאלה אותי, כשהיא שמה לי את הלק, היא שאלה אותי, יש מצב שתרצי עוד דברים? ואמרתי לה, כן. והיא אמרה, ושאלה אותי, ואת חושבת שאת תרצי בכלל להיות בת? ואמרתי לה, נראה לי שכן. ואחרי כמה חודשים האלה, שבהם גיליתי את עצמי, גיליתי בעצם מה אני, התחלתי יותר ללכת למסיבות קוויריות, כאילו פעם ראשונה הלכתי, כאילו למסיבות קוויריות, והבנתי שיש מקום, ויש אנשים כמוני, ויש דבר כזה, להיות טרנסי. וזה לא רק מי שחשב שהוא הומו כל החיים שלו, ורוצה לראות נשי יותר. זה לא רק זה. יש נשים טרנסיות, כאילו שגם נמשכות לנשים. כי אני כל החיים שלי נמשכתי לנשים. והבנתי שמשיכה זה פלואידי, ואני יכולה גם להימשך לנשים, אבל גם להימשך לגברים. וזה היה רגע כזה שבו הכל כאילו נפל למקום הנכון, וגם הבנתי שהסיבה שאני לא נמשכת לגברים, כי אני לא הומו. כי עד עכשיו, כשאני נמשכת לגברים, הייתי הומו. כאילו, נמשכתי לגברים מהמקום, כאילו, אני לא נמשכת לגברים מהמקום של להיות הומו. כי זה איזו דינמיקה שאתה מכניס אותך, שאתה בן, ואתה אוהב בן. ואני לא בן. וברגע שהבנתי שאפשר להיות דינמיקה שבה אני הבת, אז פתאום התחילה לי גם משיכה לגברים. אחרי איזה חצי שנה של הסיפור הזה, קבעתי תור לאנדוקרינולוגית, שזה רופאה שאחראית על המערכת האנדוקרינית, זאת המערכת ההורמונלית, ואחרי כמה חודשים קיבלתי מרשם. ומאז אני חיה כטרנסית, לא היה לי בעיה עם לימודים, ממש לא הייתה לי בעיה, פשוט בגלל שזה האוניברסיטה הפתוחה, אז פשוט הכל עבר ממש חלק, ולאט לאט, כאילו אחרי שהפתי מהארון כטרנסית, כאילו איבדתי את כל החברים שלי לחלוטין, חוץ מהחברה הזאת מתלמונד, אולי עוד חבר 2, אבל גם זה ביותר בעניין של כזה מכרות, לא, פחות כאילו חברים קרובים, ומצאתי את הקהילה הקווירית ואת הקהילה הטרנסית, ושם התחברתי. בשנה האחרונה אני יוצאת עם בן זוגי, שאני גרה איתו עכשיו פה בגבעתיים, וזה הסיפור שלי. מוזמנים לשאול לך שאלות. אפשר לשאול איך קיבלו במשפחה? כאילו, אני מניח שאם היית בישיבה, הגעת מבית דתי? כן. אז אמא שלי היא פחות דתייה מהסוג הזה, היא פחות דתייה מהסוג ההארדקור. היא יותר דתייה לייט, אפשר לקרוא לזה. וממש זה לא היה אכפת לה. היא הייתה בטוחה בכלל כל החיים שאני הומו, וכשהייתי בפניה מהארון, אז הייתה כזה, הומו! והייתי כזה, לא! הכל חוץ מזה, כל שאר האותיות להט"ב, הכל חוץ מזה. אבל כזה, היא הייתה כזה, לא, אבל הומו! והייתי כזה, לא! טרנסית וביסית, אוקיי? אבל לא הומו. מה זה ביסית? מה זה? ביסית, ביסקסואלית. נמשכת גם וגם. סבבה. ויש עוד מושג ששמעתי. ביסקסואלית. מה זה סיסג'נדר? סיסג'נדר, אוקיי. אנחנו נדבר על זה, אבל אנחנו נדבר על זה בקטע שבו אני מסבירה מה זה מגדר. סיסג'נדר זה אומר
אומר כאילו לא טרנס, זה מה שזה אומר. סבבה. אוקיי, אז תמשיך עם הסיפור של... ואז הייתה כזה, היא כאילו הרגישה שאני עובדת לצאת בפניה מהארון, ואז הייתה כזה, אני יודעת. כאילו, היא הייתה בטוחה גם כל החיים, היא תמיד חשבה שזה מוזר שאני ישנה באותה מיטה עם חברים שהלכתי לישון אצלם בסליפ אוברס, או הייתה בטוחה שאני ודאון זוג. הייתה בטוחה ב1,000%. בתיכון. היא כל הזמן ניסתה שאני אצא בפניה עם דנון כזוג, והייתה כזה, היא רצתה שאני אספר לה שאנחנו זוג, והייתי כזה, אני לא. יכול להיות שדנון נשמע את זה. הוא יודע את זה? יש מצב שהוא ישמע את זה. אני אמרתי לו, נראה לי בתקופתו, שזה מה שאימא שלי חשבה. טוב, אבל כאילו, זה לא היה מצב, זה לא היה סיפור. שוב, כאילו, באמת לא נמשכתי לגברים בתור גבר, כאילו, כי זה שם אותי בדינמיקה כעוד יותר גבר. כאילו, יש משהו בלהיות הומו שהופך אותך להיות עוד יותר מקובל במקום של אתה בן. כי כאילו זה שם אותך במקום של גבר שאוהב גבר, לא יודע, זה שם אותי במקום שהרגיש לי לא טבעי, כאילו, לא טבעי לי להימשך לגברים כבן, כאילו, זה פשוט לא, כי זה שם אותי יותר בתפקיד של הבן, שזה פשוט לא אני. אמא שלי ממש קיבלה את זה, אחרי זה היה לנו תקופה שבה היא הייתה צריכה להבין דברים, ולקחתי טיים אאוט כזה מכל המשפחה, כי גם שם המשפחה לא כל כך הבינה את זה. יש לנו סיפור גם במשפחה. לא הבינה, לא קיבלה, לא יודעת איך להגיד את זה, כאילו לא יודעת איך להסביר את זה, זה פשוט היה כזה, כל מיני שאלות לא מקום, כל מיני כזה, אולי תתחרתי, אולי זה. זה היה פשוט חוסר הבנה, אני חושבת שבעיקר, יש אצלנו מצד אימא טראומה משפחתית בנושא, כי דודה שלי בעצם, בת דודה של אימא שלי, שזה אחיינית של סבתא שלי, בעצם יצאה מהארון כטרנסית לפני 50 שנה, משהו כזה. זה היה לפני המון, כאילו זה היה סיפור מאוד ישן, 30-40 שנה, זה כאילו מהתקופה שממש היה טרנסיות מעטות, והדרך היחידית לשרוד היה כאילו לעבוד בזנות, והם כאילו חשבו שמה שיקרה זה שאני אעלם, כמוה, כאילו. גם דוד של אמא שלי קיבל את זה מאוד רע, הופך אותה מהבית, וכאילו איים לרצוח, כאילו היה משהו, סיפור ממש מזעזע שם. אני לא יודעת את הפרטים המדויקים, אבל אני רק יודעת שהיה סיפור ממש ממש מזעזע, והיא בטראומה עוד מזה, וזה היה הסיפור בהתחלה, ואחרי כמה חודשים שהיא הבינה שכזה, זה או לקבל אותי כמו שאני, או שאין לך כלום, כאילו. אז היא החליטה לקבל אותי כמו שאני, והיום אני ואמא שלי בקשר הכי קרוב שיש, כאילו יותר מכל אדם שיש, אולי חוץ מבן זוג שלי, אבל כאילו, באמת כאילו ברמת כזה, שיחה ביום, הודעות במשך היום, קשר מאוד מאוד צמוד, אחותי סוגפה על זה, כאילו יש לה אחות סוף סוף, אז זה הדבר שהיא הכי אוהבת, היא אפילו לא זוכרת, כאילו כי היא בת 8, כאילו, אז היא אפילו לא זוכרת את התקופה שבה הייתי בן, והיא פשוט כאילו, היא בקונספציה שיש לה אחות, היא תמיד חושבת שיש לה אחות, זה ממש מצחיק, כי באירועים משפחתיים, אז יש לי אבא שלי גדל במשפחה חרדית, כאילו המשפחה שלו לא הייתה חרדית, שהוא עוד היה חלק מהמשפחה, אבל ברגע שהוא יצא מהבית, המשפחה כולה הפכה להיות חרדית, מדתיים, והם אף אחד בהם לא יודע, כאילו שאני טרנסית. אותי כזה כל הזמן אומר, אחותי מאיה, וכאילו באירועים משפחתיים, משפחה חרדית, והם כזה, מי זה אחותך מאיה? כאילו, אנחנו לא מכירים שיש לך אחות מאיה. אז כן, זה סיפור. בסדר? אבא שלי אפאתי, לא יודעת אם הוא אפאתי, הוא פשוט, הוא מאוד שבוי בקונספציות של תיאוריות ימניות קיצוניות, כי הוא מאוד אוהב את ביבי, וזה כזה גורר לפייפליין כזה מאוד ספציפי של ערוץ 14, של מאט וולש ושיט מהסוג הזה, וכאילו, בפייפליין הזה, אז כאילו הוא לא יכול לקבל איזה שאני טרנסית, כאילו, כי אנשי ימין לא מאמינים שיש טרנסיות, אז זה כאילו הסיפור, אז מאוד קשה לו, כי הוא לא יכול לראות אותי ולפנות עליי בזכר, כאילו, כי אני לא נראית אז מאוד קשה לו, אבל מצד שני מאוד קשה לו לפנות עליי בנקבה,
כי הוא יודע שאני כאילו טרנסית, ואז הוא חייב כאילו לשחק בלימבו, אז הוא פשוט לא פונה אליי. הוא יוצר משפטים בדרך שבה לא פונה אליי. כאילו, נגיד, במקום להגיד, תביא לי מים, אז הוא יגיד, אני צריך מים. ככה הוא יגיד. כאילו משפטים שלא יביאו לו בלשון פנייה, בסוף, וגם הרבה פעמים הוא יתבלבל לשתי הכיוונים. כאילו, מבחינתו הוא יתבלבל, והוא יפנה אליי בנקבה, ומבחינתי הוא יתבלבל, והוא יפנה אליי בזכר. אז כאילו הכל קורה. אז אבא שלי לא... כאילו את... מה זאת אומרת? אבא שלי ואני לא היינו בקשר כזה קרוב גם לפני זה. כאילו, זה לא... כן. שנייה, החתול צועק, אז אני הולכת לשים אותו בחדר. זה יקטע בעריכה. יופי. מה איתך, רלוש? דווקא שהיא תחזור, אני רוצה לשאול אותה על האי קבלה של החברה, אם זה יכול לגרום כאילו דווקא לטריגר הפוך, כי אם, אתה יודע, אתה נבנה מזרם, וכאילו, כי לדוגמה קטע של בנים עם לק, בתקופה האחרונה זה נהיה הרבה יותר פופולרי, ואני יכול להגיד שכאילו, כשאני מתאמן, אז אחד המאמנים אצלנו, הוא גם הולך עם לק, ויש לו חברה, אז כאילו, כן, אני... אז תתחיל מההתחלה. תחזיר בעריכה לכאן. כן, כן, רון, מעכשיו. טוב, רון זה העורך. מעכשיו. כן. כן, אז הייתה לי שאלה לגבי התהליך בחברה וכל הסביבה, כי אני מגיע מסביבה שהיא קצת יותר חילונית, אני קצת יותר חשוף לגברים שאולי יש להם אלמנטים מסוימים שהם יותר נשיים, כאילו גברים עם לק, גברים שמתלבשים בצורה שהיא משמעותית יותר נשית, אבל איפה בסופו של דבר אפשר להבין כאילו אוקיי, זה גבר שיש לו מאפיינים שהם מאוד נשיים, לעומת כזה המעבר לטרנס. אני חושבת שאפשר להבין את זה רק מהאדם עצמו, אבל אני צריכה לעשות הקדמות, כאילו, כדי שנוכל בכלל לדבר על הנושא הזה, אני צריכה להסביר מה זה מין ומה זה מגדר. אז אולי נתחיל מזה, ואז נחזור לשאלה. זו שאלה נהדרת, רציתי לשאול אותה, כן. אוקיי, מה זה מין ומה זה מגדר ומה ההבדל ביניהם? כן, אז בוא, תסבירי את זה, וגם אני אשמח אם תוכלי להתייחס לשאלה הצורמת של מאט וולש כמובן, what is a woman? כי זה באמת מעניין. אנחנו נגיע לזה, אבל אנחנו נדבר מה זה. אוקיי. מה זה מין? תגידו לי אתם, מה זה מין? בתפיסה שלכם. הראל, אתה... סקס, באנגלית. סקס, in biology. אני אישית לא יודע מה ההבדל. כן. כרומוזום XY או XX? לא, אז זה לא נכון. זאת אומרת, זה כן נכון, אבל זה לא רק זה. מה עוד? כאילו... זה מתבטא כאילו... טוב, זה השלכה אבל של הגנטיקה, אבל הורמונים שמופרשים, איברי מין שנלווים איתם. נכון. אבל בתכלס כאילו, זאת אומרת, זה לא באמת נכון להגיד שאם מישהו יש XY אז הוא גבר, כי לפעמים יש מצבים של אנדרוגינוס. נכון. שהוא XY והוא עדיין נקבע... כן, אז זהו. אז ה-XY לא גורם להיווצרות של איברי מין זכריים. ה-XY מה שהוא עושה זה שבעל קרומוזום ה-Y יש גן שנקרא SRY, שמה שהוא עושה הוא מפעיל חלבון אחר, שמפעיל חלבון אחר שאומר לייצר טוסטסטרון ברחם. כשהטוסטסטרון מיוצר ברחם, הוא אומר לגנודות שבשלבם הראשוני נראים כמו איברי רבייה נשיים, אוקיי? אם תשימו לב, לכולנו יש חור. אוקיי? כולנו היה חור, מתישהו בהתפתחות שלנו, גם כל מי שהוא זכר יכול לשים לב שיש לו פס על איבר המין הזכרי, על שק האשכים, שמסמל איפשהו שנסגר שם החור. היה שם חור, אבל באופן עקרוני. הגונדות יכולים להתפתח או לשחלות, שזה צורתם הראשונית, הם מתפתחים אחרי זה, הם נראים כמו שחלות בהתחלה, או שהגונדות יכולות ליפול החוצה ולהיות אשכים.
ברגע שיש מספיק טוסטסטרון ברחם, הגונדות נופלות ומפסיקות להתפתח לכיוון השחלות, כי באופן עקרוני המין הנקבי הוא המין הקדום יותר מבחינה אבולוציונית, והן הופכות להיות אשכים, והם מתחילים בעצמם לייצר טוסטסטרון. כשהטוסטסטרון הזה מיוצר, מה שקורה זה שהתעלה הווגינלית נסגרת, ואחרי שהיא נסגרת, אז בעצם יוצא הדגדגן, והופך להיות איבר מין זכרי. אוקיי? זה מה שקורה. זה מה שקורה. רגע, רק על הביולוגיה שנייה, שאמרת כרומוזום XY, מעל הכרומוזום XY יש גן... יש גן שנקרא SRY, שגורם לחלבון. מה זה מעל? זאת אומרת, בתוך... הוא לבוש על כרומוזום Y. זה גן שלבוש על כרומוזום Y. הוא לא תמיד יהיה שם, לפעמים הוא לא יהיה שם. לפעמים יהיה כרומוזום Y בלי זה. יכול להיות כרומוזום Y בלי זה. כמה זה נדיר? בוא נגיד ככה. אז בוא נדבר על אנדרוגינוס בכללי. התופעה של אנדרוגינוס, כי שוב, התהליך שסיפרתי פה הוא תהליך מסובך מבחינה ביולוגית. זה שהוא קורה, זה נס, אוקיי? שיש מספיק טוסטסטרון בהשראה הרחמית, הטוסטסטרון הזה גורם לשחלות להפוך להיות אשכים, האשכים גורמים לדגדגן להפוך להיות איבר מין זכרי. אוקיי? זה דבר שקורה רק ב-98.3% מהמקרים, ב-1.7% מהמקרים, קורה משהו אחר. אוקיי? 1.7% זה אנדרוגינוס. כמות האנשים הג'ינג'ים בעולם, אנחנו מוטציות. בעצם, האנדרוגינוס הם מוטציות, אפשר להגיד שהם מוטציות, אבל לא, לא אנדרוגינוס, לא אנדרוגינוס. זכרים הם מוטציות. זכרים הם מוטציות. להיות זכר זה מוטציה. זה התפתחות אבולוציונית מאוחרת, שמין מתפתח בצורה שיש בה שתי דיאדות, כאילו שיש בה שתי צדדים. אז בעצם ההתפתחות של הזכר היא התפתחות מאוחרת אבולוציונית. גם איך אנחנו קובעים במינים אחרים מה זה זכר ומה זה נקבה, זה מאוד שרירותי. למה סוס ים זכר מוליד? למה אנחנו לא אומרים שהוא סוסת ים בעצם? כי הדרך שבה אנחנו קובעים מה זה זכר ומה זה נקבה, זה לפי הגודל של תאי הרבייה. הסיבה שסוס ים הוא נקבה, הוא זכר, זה שמוליד, זה כי התאי הרבייה שלו יותר קטנים מהתאי רבייה של הנקבה. למרות שלנקבה יש כאילו, היא לא מולידה. אז מה הופך אותה לנקבה? אלא אין דרך להגדיר בטבע מה זה זכר ומה זה נקבה. גם יש זנים של לטאות, שפשוט מחליטות אם הם זכר או נקבה לפי החום של היום. זאת אומרת, כמה חם הביצה, ככה יקבע האם היא תהיה זכר או נקבה. יש זנים מסוימים של חיות, שהופכים מנקבה לזכר בסוף ימיהם, או מזכר לנקבה. זאת אומרת, להסתכל על המין שלנו ולהגדיר לפי זה איזושהי הגדרה כוללנית על זה שמין הוא בינארי, זה יהיה דבר מטורלל לעשות, אוקיי? מין הוא לא דבר בינארי, הוא לא דבר שקיים, כאילו, הוא קונספציה שאנחנו יצרנו, הוא מה שאנחנו קוראים לו social construct. אנחנו החלטנו... כאילו, קצת כזה להתפלסף פה, כזה באיזשהו מקום יש איזשהו state X שעובר ל-state Y, כאילו, לא? כאילו... למה אתה מתכוון? זאת אומרת... יש הבדל, לא, אני לא אומרת שאין הבדל, אני פשוט אומרת שההבדל הזה הוא מה שמכנים בביולוגיה הגדרה קולמטיבית, במובן שהיא לא הגדרה של מאפיין אחד, אתה צריך את כל המאפיינים כדי להגדיר אותה, והיא, כמו כל דבר אחר בביולוגיה, אין לנו קווים ברורים שמבדילים בין מינים שונים. אנחנו יכולים להגיד בערך עד פה, בערך עד פה, אנחנו עושים הבדלות. לדוגמה, אנחנו אומרים, בערך עד פה זה ניארדרטלים, בערך עד פה זה הומוספיאן. אנחנו יכולים לתת קווים, אבל הם לא מדויקים. בסוף יש דבר שנקרא אצל בני אדם, תסמונת הוויקינג. תסמונת הוויקינג זה שבני אדם יש להם יותר גנים ניארדרטלים. אז מה זה אומר? אז אנחנו כן קצת ניארדרטלים. אנחנו לא באמת יכולים לשים איזשהו קו חוצה כזה בביולוגיה. אין דבר כזה קווים חוצים בביולוגיה. אז בעצם מין הוא לא אחד מהדברים האלה. אתה לא יכול להגדיר מין על ידי אחד מהדברים האלה בלי להוציא מישהו החוצה.
מישהו שכבר שם, לחוצה. אוקיי? אם תגדיר מין על ידי קרומוזום XX, אז יהיה לך מישהי שנולדה עם קרומוזום XY, ויש לה גן שגורם לה להיות עם אנדרוג'ן אינסנסיטיביטי, זה אומר שהיא לא מקבלת טוסטסטרון, ואז הטוסטסטרון שאושרה ברחם שלה, ברחם של אמא שלה, בגלל הכרומוזום SRY, לא עושה שום דבר, כי היא לא רגישה לטוסטסטרון, והגונדות שלה יתפתחו להיות שחלות, והכל ייראה אצלה תקין, והיא לעולם לא תדע את זה. עד מתי? עד מתי? עד שיעשו לה בדיקות הורמונליות, ויראו שיש לה אפס טוסטסטרון, כי גם נקבות צריכות טוסטסטרון, ואז יהיה לה כל מיני בעיות רפואיות בגלל החוסר בטוסטסטרון שלה, שהיא לא יכולה לקבל טוסטסטרון. אבל היא תראה הכי נשית, לא יהיה לה שיער פנים בכלל, לא יהיה לה שום, היא תראה באמת הכי נשית, כי בסוף אין לה טוסטסטרון בכלל, אין לה שום תופעות שטוסטסטרון יכול לגרום. אז כל חיי היא תחיה כאישה, ואז אתה מוציא אותה החוצה, והיא יכולה להיות ילדים, הכל יכול לקרות אצלה באופן טבעי, אבל הנושא הוא שפשוט אין לה קליטה של טסטוסטרון, זה סוג של סינדרום. בעצם אם אתה תנסה להוציא את מי שלא יכולה להוליד ילדים, החוצה אתה מוציא הרבה נשים החוצה, כאילו נשים סג'נדריות שגדלו, כאילו שפשוט לא היה להם רחם, או שהרחם שלהם לא תפקד, אלף ואחד דברים, אין איזו הגדרה ספציפית שאתה יכול להגדיר. כדי להגדיר מין אתה חייב שיהיה לך הרבה מאפיינים, אתה לא חייב את כולם, כי שוב, זה לא דבר שהוא שחור או לבן, ואין לך דרך להגדיר אותו. היום ראיתי פרק בסדרה Private Practice, אני לא יודעת אם אתם מכירים, זו סדרת בת של האנטומיה של גריי, והגיעה לרופאה המיילדת, מקרה שילדה תינוק, והתינוק לא יודעים אם בן או בת, הוא נולד עם איבר מין זכרי, ואיבר מין נקבי, כאילו יש לו את האיבר מין הזכרי, הדגדגן שלו בצורה של זין, והחור שלו לא נסגר, זאת אומרת יש לו גם וגינה. אז איפה שהפס הזה של הצריבה של הזה, הוא לא נסגר, אין את זה, אין את הצדקת הזאת. וההורים רצו להחליט, הם רצו שיחליטו בשביל הילד, מה הוא יהיה, בן או בת. הם רצו שהרופאים יחליטו בשבילו. במקרים האלה, 70% מהילדים מזדהים כנקבה, בסוף, כי מזדהים כבת. אבל איך רופא יכול להחליט ולעשות ניתוח ולשנות את האיברי מין למשהו אחד, ולדעת בוודאות שזה מה שיקרה לילד? אי אפשר לדעת, אין בכלל דרך להגדיר את הילד. ברגע שאתה מבין שיש אנשים אינטרסקס, אתה משתחרר מהקונספציה, שבו מין יכול להגיד לנו איזשהו דבר על מגדר. כי אם יש ילד שיש לו גם וגם, הכל גם וגם, אז איך אתה יכול לדעת מהו? אז מהו? כאילו, איפה הוא נופל? איפה המגדר שמתבקש בשבילו? אז ברגע שאתה משתחרר מהקונספציה הזאת, שמין הוא דבר אחיד ובינארי, כאילו כולנו גדלנו עם הזכרים, ישר נוצר להם גונדות זכריות, הנקבות ישר נוצר להם גונדות נקביות, ישר התפתחו לנקבות, ישר התפתחו לזכרים, הדבר הראשון שקרה זה בום בום בום. לא, זה דבר מאוחר אבולוציוני, ואז אתם מנסים להפיל על זה איזשהו ממד של איך בן אדם מתנהג, איך בן אדם ילך בחברה, איזה רגשות בן אדם יחווה, ופה אנחנו מכניסים לשאלה של מה זה מגדר. ברגע שהבנו שמין מדבר על מאפיינים פיזיים, הראל נפל לנו. דוד, הראל נפל לנו. אוי. מזל שיש לנו, איך קוראים לזה? עורך. חייב להגיד שאת מסבירה מדהים בינתיים, והראל כותב... אני עושה את זה למחתי. להתחמם, פשוט תכף חוזר בלי מצלמה. אוקיי. אז אמרת מאוד שאת עושה את זה? אני עושה את זה למחתי. כן, זה מאוד מעניין. טוב, בינתיים עד שהראל חוזר. אוקיי, כאילו, אני גם אשאל את זה בתור שאלה, אז כאילו עכשיו אני שואל אותך, יש כאילו זמן להתכונן, אבל זאת אומרת, וואלה, כזה מביאה טיעונים מאוד מאוד מעניינים ומאוד חזקים. אז כזה יש לי כמה תהיות לגבי זה, כאילו, תהיה הראשונה היא כמה התופעות האלה הן באמת בקצוות, שאז השאלה היא כאילו... אמרתי, 1.7%.
כמות הג'ינג'ים בעולם. הבנתי. אוקיי, זה הרבה, כמות הג'ינג'ים בעולם. זה הרבה. הרוב זה לא אברי מין חסרי בירור, כן? הרוב זה דברים שמכנים אותם תסמונות נשיות, אבל הם לא אמורות לקרות אצל נשים. כמו נגיד התעלה הנרתיקית נסגרת, אוקיי? וזה קורה אצל הרבה נשים, זה הרוב זה מה שקורה. שזה קורה בגלל השראה טסטוסטרונית, כאילו, או היימן שהוא סגור, לגמרי. היימן זה כן, כן. אז היימן שהוא סגור לגמרי, אוקיי? שאין דרך להכניס שום דבר. יש כל מיני תופעות כאלה. או רחם שלא נמצא, פשוט אין רחם. או שיש פשוט שחלות שמייצרות טסטוסטרון. הן נראות כמו שחלות, הן עושות, אבל הן פשוט מייצרות טסטוסטרון, הרבה טסטוסטרון. זאת אומרת, ברמה של זקן, ברמה של סממני מין משניים זכריים. יש אי כלשהו, אני לא זוכרת איפה, אבל יש שם תסמונת שקורית כמעט רק באי, שבה ילדות מתפתחות עד גיל 12 כנקבות, ובגיל 12 יש להם התפרצות של טסטוסטרון, שגורם להתפתחות של איבר מין זכרי, מהדגדגן שלהם, ויש להם, פשוט עד אז יש להם אשכים מאוד מאוד קטנים, שמסתתרים, ויש התפרצות בגיל 12, בגיל ההתבגרות, ואז כחלק מהתרבות של האי, הן הופכות מילדות לבנים. למרות שעדיין יש להם וגינה, הווגינה שלהם לא נסגרת, הן פשוט הופכות מילדות לבנים, כי האי החליט שהם עכשיו בנים, אז הם בנים. הם יכולים להוליד ילדים באותה מידה, כאילו מבחינה, משתי הבחינות, אבל כאילו, בגיל 12 זה קורה אצלם, בגלל ההתפרצות של גיל ההתבגרות, האשכים יוצאים החוצה, והדגדגן הופך להיות איבר מין זכרי. זה מטורף. שמעתי דברים הרבה יותר הזויים. כאילו שמעתי, אתה זוכר אראל? הבאתי להם איזה קטע, ספר של פסיכולוגיה, על איזה אי, לא אי, איפשהו באפריקה שכזה כשאתה מתבגר אתה צריך לשתות שפיך כאילו משהו כזה, ושכזה לעשות יחסי מין עם קטינים, זה כזה טקס ההתבגרות שלך או משהו הזוי כאילו. כן, אבל זה לא אותו סיפור, זה דבר שהם עושים לעצמם והוא מטורלל, אבל פה אני מדבר איתך על משהו שקורה, פיזית קורה. יש תסמונת אצל אני הבנתי את כל סתם. כן, הוא סתם מכניס את זה בתור אנקדוטה. רגע, אבל שנייה, אנחנו חוזרים, הכל סבבה, עצרנו במה זה מגדר. כן, התחלתי להגיד מה זה מגדר. אז מה זה מגדר? מגדר זה כל מה שאתם חושבים שמין הוא, שהוא לא ביולוגי. כל מה שעד עכשיו חשבתם שמה זה אומר להיות בן, מה זה אומר להיות גבר, מה זה אומר להיות אישה, מה זה אומר להיות זכר, מה זה אומר להיות נקבה, כל ההשלכות שעשיתם, שלא נוגעות לשאלה איזה אברי מין, איזה הורמונים, איזה סממני מין משניים, שהכוונה שלי זה לחזה או לא חזה, או סיעור או לא סיעור, או פיזור שומן, כל הדברים שהם לא הדברים שמניתי עכשיו, שאתם חשבתם שככה זה זכרים, בנים, גברים, לעומת נשים, בנות, נקבות, זה מגדר. מגדר זה הדבר שקורה במוח שלנו. אוקיי? זה כל מה שקורה בתוך המוח שלנו. זה מה שקורה ביחסים הבין אישיים שלנו. זה מה שקורה ביחסים הבין עצמיים שלנו, בינינו לבין עצמנו. מגדר הוא זהות כלשהי מבין הזהויות שיש לנו בתור בני אדם, שאנחנו מעריכים אותה, שהיא נותנת לנו תפקידים מסוימים, שהיא נותנת לנו רגשות מסוימים, שהיא נותנת לנו תפיסות מסוימות, שהיא נותנת לנו יחסים חברתיים מסוימים, שהיא נותנת לנו מקום חברתי מסוים, שהיא נותנת לנו איזשהו תפקיד מסוים בתוך החברה. כל הדבר הזה זה מגדר. בעצם, אתם יודעים מה זה מגדר, אתם פשוט עשיתם קישור שהוא לא הכרחי בין המגדר למין. קודם כל בואו נגדיר את שתי הדברים בנפרד. עכשיו הגדרתי לכם מה זה מין, אתם כבר יודעים מה זה מגדר,
מגדר זה כל מה שהוא לא מין, לפי ההגדרה שהגדרתי לכם עכשיו, ובעצם אני רוצה להגיד שזה לא קשור, וזה לא רק אני רוצה להגיד, כן? זה כאילו, עובדתית, לא קשור. ילדים עד גיל 3, אין להם מושג מה זה מגדר, והם לא משחקים בתפקידים מגדריים. זאת אומרת, הם כן משחקים, אבל הם לא משחקים בצורה הגיונית. עד גיל 3-4 אין התגבשות של זהות מגדרית, וזה הוכח בעשרות מחקרים, אוקיי? ילדים אין להם זהות מגדרית, עד גיל 3-4. זאת אומרת, לוקח זמן לפתח, זאת אומרת, מה זאת אומרת, אין להם בכלל. ברור שזה לא ביום אחד, זה עכשיו סוויץ', זה הופכים להיות מזהות מגדרית, פשוט אין להם שיחוק של שום תפקיד מגדרי, אין להם משמעות שום תפקיד מגדרי, אלא שיש להם איזשהו, הם מתפתחים לאט לאט ומבינים תפקידים מגדריים. זאת אומרת, מחקרים על תינוקות מראים שהם לא, אין את ההבדלים שאנחנו יכולים להראות על ילדים בוגרים יותר, או ההבדלים הם פחות זניחים. ההתפתחות של הזהות המגדרית היא בראש, היא ההבנה החברתית שאני משחק תפקיד מסוים בתור בן, או שאני משחק תפקיד מסוים בתור אישה דתייה, או אני משחק תפקיד מסוים בתור מאיה, או אני משחק תפקיד מסוים בתור ישראלית. שאלה מה זה אישה, זהה לשאלה מה זה נוצרי, או מה זה יהודי, או מה זה ישראלי, או מה זה כל קבוצת השתייכות שקיימת מבחינה חברתית נטו. וכן קיים ביהדות איזשהו זהות שהיגה ביולוגית, אבל היא לא באמת ביולוגית, כי זה לא מה שמשנה לנו בסוף. כאילו מה שמשנה לנו בסוף זה גם התגיירת, או עשית איזשהו תהליך, או שבכלל יכול להיות שיתגלה נגיד ילד שבא להפריה חוץ גופית, לא משנה. אבל מה שחשוב לנו זה שאלה זהותית כלשהי. שאנחנו יוצרים סביבה תפיסות, התנהגויות, תפקידים חברתיים, והקבוצה הכי גדולה שקיימת היא מגדר. ולכן היא כל כך שובה. כי היא יותר חזקה מהקבוצה ישראלית, או יותר חזקה מהקבוצה יהודי, או יותר חזקה מהקבוצה, לא משנה איזה קבוצה תיקח, אני, עשיר, לא משנה. היא קבוצה חברתית שמלמדים אותנו מה היא מהגיל הכי קטן. כאילו, מכניסים לנו קונספציות על מה זה אומר מהגיל הכי קטן, וזה לא אומר שזה שקר. יש לזה משמעות, כמו שלכסף יש משמעות. אבל לכסף יש משמעות רק אם אנחנו נותנים לו משמעות, כן? אבל אנחנו לא יכולים יום אחד להחליט שלכסף אין משמעות. כאילו אם כולנו נחשב ונחליט שלכסף אין משמעות, אולי לכסף לא יהיה משמעות. אבל כסף הוא דבר עם משמעות, הוא דבר עם קיימות כלשהי. הוא נוצר מבחינה חברתית, כן? הקיימות והמשמעות והערך של כסף, הוא נוצר מבחינה חברתית, אבל יש לו משמעות כלשהי. אז אי אפשר להגיד, אוקיי, אם מגדר הוא דבר חברתי, בוא פשוט נזרוק אותו. זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה של כזה, אוקיי, אם הציפיות, הרגשות, החוויות שלך, הם לא מתאימות עם המגדר של בן, למה את צריכה להחליף מגדר? כאילו, בואי פשוט נזרוק מגדר, תזרקי מגדר, מה זה משנה? אמרת שזה לא חשוב כרגע. זה לא שזה לא חשוב, אלא שזה חשוב בממד החברתי. שזה שונה מהחשוב, חשוב בממד של זה האמת, זה המציאות של מין. זה דבר אחר, זה דבר שהוא סוציאלי, זה דבר שהוא פסיכולוגי, זה דבר שנמצא עמוק מאוד בתודעה שלנו, מוביל עמוק מאוד בתת מודע שלנו. אבל אני לא מזלזלת בקיום של מגדר, אני מזלזלת באמיתיות המציאותית שלו. הוא קיים רק בתור קונספציה חברתית, בתור המוח שלנו. וגם דברים שנמצאים במוח שלנו יש להם משמעות מאוד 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 גדולה. מעניין. אוקיי. עכשיו שאלות. כן, סבבה. עכשיו כל השאלות שאתם... רגע, אני הייתי ראשון. אני רוצה לחזור לשאלה מקודם. כן. אז כמו שאני אחזור לשאלה במלואה, אני מגיע מסביבה שיותר חילונית, אצלנו זה כזה, באמת יש יותר קבלה לאנשים שיש להם, באופי שלהם הוא יותר נשי, ויש להם פיצ'רים שהם יותר נשיים, גם כזה, אם נתת את הדוגמה באמת של הלק, אז אמרתי גם מקודם, יש לי, איפה שאני מתאמן, אז אחד המאמנים הוא כאילו, הוא מתאמן, הוא שם לק, אין עם זה, אצלו דוגמה, אין עם זה בעיה, אז באמת רציתי
להבין את ההבדלים כאן שנוצר בסופו של דבר, אוקיי. שוב איבדנו את אראל. אני יכולה פשוט לחזור על השאלה. שנייה, אני אגיד לו שהוא חייב לקנות מחשב נורמלי. וואי, איזה גזור. טוב. אני לא כזה עקבתי לאן הוא חתר. אני הבנתי לאן הוא חתר, אבל אני אגיד לך איזו שאלה מעניינת לשאול אותך אחר כך. אם היית יכולה, היית זורקת את כל הקונספט הזה של מגדר בעולם, זאת אומרת, מבטלת את זה חברתית לחלוטין. אין כזה דבר יותר. זו שאלה טובה, אבל היא גם שאלה מאוד אישית. למה? היא לא שאלה טרנסית. כאילו, אתה שואל, שאלה באיזה כובע אתה שואל אותי. כאילו, אני יכול להגיד פרקטי. כאילו, כובע של... לא, באיזה כובע אתה... זו שאלה אחרת, מה טוב למאיה. מאיה הייתה זורקת את הקונספט של מגדר. אני אישית הייתי זורק את הקונספט של מגדר. אוקיי, סבבה, אז רגע, נדבר על זה אחר כך. אריאל, אחי, תקנה משהו. אני אגיד לך מה, זה לא בעיה במחשב. כשאני מחבר את האוזניות למחשב, האוזניות לא עובדות. כאילו, המיקרופון שלהם לא עובד, אני יכול לשמוע, אני לא יכול לדבר איתה. אז תקנה אוזניות נורמליות, אחי, רוצה שאני אקנה לך מתנה, אני אקנה לך מתנה. אני צריך, כן, אני אקנה מתישהו. כן, סבבה. אוקיי, אז אני אחזור לשאלה מ-0. רגע, רון, מעכשיו. זה לדעתי חותך את זה אוטומטית. כן, רון. אוקיי, אז אני רוצה... הנקודה שאני מעלה כאן בסופו של דבר זה שאני בא מסביבה חילונית, אצלנו זה... שוב, כמובן שלא הכל מושלם מקבלה של התנהגויות ו... לא. אחי. וואי, מה זה מתנצל, מאיה? זה לא קרה לנו בפרקים שעברו. לא יודע מה... טוב, תמשיכי לענות על השאלה שלך לדף. הנה הוא חזר. אראל. כמה פעמים זה יקרה? כן, אני לא יודע, זה אלמנט דבר מהר, דבר מהר. עד שזה יקרוס. רון, כאן, כן. כן, אני רוצה לחזור לשאלה של קצת על אופי התנהגות שהוא אולי יותר נשי, שיכול אולי להיות גבר עם... שהוא יותר נשי מבחינה מגדרית, מבחינת התווים שלו, מבחינת ההתנהגות, מבחינת מה שהוא עושה. את נתת הדוגמה של הלק, אז אני אמרתי שלדוגמה, איפשהו, באחד המקומות שאני מתאמן, אז אחד המאמנים אצלנו שם לק, דיברתי איתו, זה לא מפריע לו, הוא לא מרגיש כאילו שוני עם זה, כאילו פשוט עניין אותי, וכן יש יותר קבלה של דברים כאלה, כמובן שזה לא 100%, אז השאלה שלי, איך זה יכול להשפיע בסופו של דבר על תהליך ההתבגרות והקבלה של החלטות כאלה, והאם את רואה שאצלך, אם היה לך יותר קבלה בסביבה, ואולי את נחשבת לזה מגיל יותר צעיר, האם זה היה משנה משהו בסופו של דבר? אוקיי. יש פה כמה שאלות, אני אפרק אותן, ואני אתחיל בשאלה הראשונה. אז קודם כל, האם זה שיש אנשים ששוברים תבניות מגדריות, אומר משהו על מגדר? אז התשובה היא שכן ולא. אני רוצה לתת לכם משל. אם דיברנו על מגדר עד עכשיו, אני רוצה לתת לכם מטאפורה שתעזור לכם להבין מה זה אומר פרקטית. מגדר הוא כמו חומה, אוקיי? שבצד אחד שלה יש את הבנים, ובצד השני יש את הבנות. עכשיו, יכול להיות שיש אנשים שיעדיפו להיות בצד הזה של החומה, ויש אנשים שיעדיפו להיות בצד הזה של החומה, שהם לא נולדו בצד הזה, בצד שבו הם רוצים להיות. עכשיו, אתם יכולים להגיד, תראו, אם את רוצה ללכת לצד השני, יש פה עכשיו איזה מאמץ כלשהו. אנשים הצטרפו למאמץ הזה, הם מנסים לפרק את החומה. הם לאט לאט מורידים לבנים, לאט לאט שוברים את החומה, ולאט לאט יש יותר אפשרות של איזה תזוזה, מרחב נשימה. אבל עדיין יש חומה. לא משנה מה תגיד, עדיין יש חומה. איך נדע שאין חומה? שלא יהיה לנו מילים לדבר על זה. כל עוד יש לנו מילים לדבר על זה, על מגדר, כל עוד יש לנו מילים לדבר על הבדלים בין גברים לנשים, אז יש חומה.
כל עוד אפשר לדבר על זה, אז עדיין היא קיימת. איכשהו, באיזושהי צורה. ויכול להיות, כל עוד יש לנו מילים לדבר על זה, שמישהו לא ירגיש טוב או בנוח שידברו אליו, ושיתייחסו אליו, ושיתפסו אותו, ושירגישו אותו, ושהרגשות שלו יהיו בצד ה-X של החומר. אלא הוא יעדיף לחיות בצד השני של החומר. ויש יתרון למטרה הזאת של פירוק החומה, בזה שאנשים עוברים לצד השני של החומה. כי אפשר לפרק את החומה, ואפשר גם לחפור בור מתחת לחומה ולעבור לצד השני. אם יש בור מתחת לחומה, והבור הזה הוא חזק, ואנשים מתחילים לעבור מצד אחד לצד השני של החומה, אז החומה נהיית חסרת משמעות, לאט לאט. כמובן שאפשר גם לפרק את החומה עצמה, אבל גם אפשר לחפור בור מתחת לחומה, ולעבור בצד אחד לצד השני של החומה. ואם באמת אנשים יכולים לעבור משני הצדדים של החומה, אז החומה נהיית עם פחות משמעות. אם כולם יקבלו אנשים טרנסים, המטרה הפמיניסטית תנוצח. כאילו המאבק לשוויון מגדרי ינוצח. כי אם כל אחד יכול להיות משני הצדדים של המתרס, כל אחד, לא משנה מה קורה, לא משנה איך, מה, כולם מקבלים אותו משני הצדדים של המתרס, אז כבר לא יהיה סיבות להגיד, אתה לא יכול, כי אתה X. כי מה זה אומר להיות X? אני בחרתי להיות X. אני הבנתי שאני X. כאילו, מה זה אומר להיות? כאילו, ברגע שאנשים טרנסים מקבלים אותם, אז המאבק הטרנסי מנוצח. אז המאבק הפמיניסטי מנוצח. אז בהקשר הזה, הקיום של אנשים מצד אחד של החומה, שיכולים להתגמש לצד השני, לא אומר משהו על אנשים שרוצים להיות בצד השני כל עוד יש חומה. אבל זה למה זה עניין, רגע, אני לא הבנתי למה זה עניין של להתגמש. זה קצת, כאילו, זה בחירה שלו, זה משהו שהוא רוצה לעשות, וזה לא עניין של להתגמש, זה כאילו עניין של איפה שהוא מרגיש שהוא שייך יותר. לא, אני לא מרגיש שזה לא עניין של איפה שהוא מרגיש שהוא שייך יותר. הוא מגמש את החומה, הוא מזיז אותה, הוא מפרק לבנה. במשל, הוא נותן אפשרות למישהו מצד ימין של החומה, לדחוף את החומה טיפה שמאלה, לאפשר לו להיות טיפה יותר בצד הימני של החומה. זאת אומרת, הוא מפרק את מה זה אומר להיות גבר, ואת מה זה אומר להיות אישה. הוא מפרק את הקונספציות האלה, שמחזיקות איתם הרבה רגשות והרבה משמעויות. כן? זה מובן? אז בעצם, זה הסיפור הזה של נון-קנפורמיות, קוראים לזה ג'נדר נון-קנפורם, או GNC, באנגלית, של חוסר קונפורמיות מגדרית, ג'נדר נון-קנפורמי, לא אומר שום דבר על טרנסיות. כי טרנסיות זה אומר דבר אחר לגמרי. זה אומר, אני מכיר בחומה, ואני רואה שהיא עדיין עומדת, ועם כל היופי של הרצון שלכם לפרק את החומה, היא עדיין קיימת, ועדיין יש משמעות מה זה אומר להיות אישה, ומה זה אומר להיות גבר. ואני, הזהות המגדרית שלי, הזהות העמוקה, התפיסתית, הרגשית, כל הדברים האלה שדיברנו עליהם קודם, לא עומדת בקנה אחד עם הצד שלי בחומה, שנולדתי אליו, ששמו אותי בו. אבל אני חושב זאת אומרת, אני בתור פמיניסטית נגיד, אם הייתי פמיניסטית, הייתי אומרת, וואלה, רגע, כאילו, האנשים האלה, הם אומרים שאני לא יכולה, כאילו, הקטגוריה הזאת, היא חוסמת אותי, אבל היא לא חוסמת אותי. לא. אני יכולה להיות מה שאני רוצה. למה אני צריכה להפוך לגבר בשביל לעשות משהו אחר? לא. את יכולה לעשות מה שאת רוצה. בכיף, תעשי מה שאת רוצה. אבל עדיין יתייחסו אליך כאישה. ועדיין יהיה לזה השלכות. מה זה היה? כאילו, כן. מה זה היחס הזה? היחס הזה אומר מלא דברים. אתה יודע בדיוק מה זה אומר שיתייחסו לך כגבר. אתה יודע בדיוק מה זה אומר. אוקיי, לא, אתה נכנס למקומות... מקבל. לא, אני אומרת... לא, סבבה. לא, אני רק רוצה להעביר את זה למי שלא... אוקיי, כן, סבבה. יכול להיות שנפל לך האסימון. בואי תעבירי למי שלא... אז בתור האישה הזאת, יש משמעות להיות אישה. יש איזה תפקידים חברתיים שזה סוחב איתו. יש איזה רגשות שזה סוחב איתם. יש איזה ציפיות רגשיות מתוכך שזה סוחב איתם. ואם את יכולה לשבור את זה, ועדיין את מרגישה בתוך הצד של החומה של נשים, אוקיי?
ועדיין מרגישה שזה המקום שעושה לך יותר טוב, אז את שם, כאילו סבבה, זה לגמרי בסדר גמור, ואין בעיה לשגור את החומה, אבל אני אומרת, כרגע יש חומה, כאילו כרגע יש תפיסות, ויש רגשות, ויש משמעויות, ויש זהויות, ויש חוויות עמוקות, אני לא מזלזלת במה זה אומר מגדר, מגדר הוא דבר ממש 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 עמוק, מבחינה פסיכולוגית, וזה שאת מרגישה, שאת יכולה לשחק תפקיד מהצד השני, או שאת עושה תפקיד מהצד השני, ואת עושה את זה, זה מדהים, כי זה שובר את הקונספציה של מה זה אומר להיות אישה, אבל זה לא אומר שאין שום משמעות בין מה זה אומר להיות אישה. כאילו עדיין בסוף יש משמעות, כי יש רגשות, כי יש חוויות, כי יש זהויות, כי יש תפיסות, כי יש יחסים שמגיעים אלייך מהחברה. ויכול להיות שמישהו אומר, אני קונה, זה כמו להגיד, אוקיי, יש לי סל שאני מקבל, אוקיי, מהחברה, יש בו מלא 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 פריטים, אוקיי? אני יכול לבחור בין סל A לסל B. אז אתה יכול ללכת ולריב עם המוכר על כל פריט בסל. ולהגיד, אני רוצה את הפריט הזה, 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 אני רוצה את הפריט הזה. ואתה יכול להגיד, רגע, אני אקנה את הסל האחר, כי אני מעדיף את הסל האחר. רוב הדברים שאני רוצה בסל האחר, רוב התפיסות שלי בצד האחר. שוב, זה לא בעניין של רוצה, כי המילה רוצה פה לא בדיוק מתאימה, כי זה לא שאתה רוצה, זה הנפש שלך רוצה, עצמך העצמי רוצה, לא יודעת איך להגדיר את זה, אבל התודעה העמוקה שלך, היא לא מרגישה בנוח עם הסל הזה שנקרא בן, היא מרגישה בנוח עם הסל הזה שנקרא אישה, אולי לא הכי בנוח, כמו שרוב האנשים לא מרגישות הכי בנוח, אבל יש שאלה של איזה סל אתה מעדיף, אז אתה מעדיף אחד מהם. כמובן שאתה יכול להגיד, אני לא מעדיף את אף אחד מהם, וגם זה נושא מחירים, של להיות הבינארי, כאילו, שזה גם נושא, זה מחירים. את לא חושבת שזה שתי גישות שונות לפתור את הבעיה הזאת, וככל שפמיניסטיות היו אומרות לך, את הורסת את כל מפעל חיים שלנו, ולעומת זאת את יכולה להגיד להם, את הורסת את כל מפעל חיים של... לא, אני בעד שאנשים ישברו תפקידים מגדריים, והם בעד זה שלא יהיה תפקידים מגדריים. אם אתם לא רוצים שיהיה תפקידים מגדריים, תהפכו מגדר להיות חסר משמעות. איך הופכים מגדר להיות חסר משמעות? אם כל אחד יכול לבחור מה המגדר שלו ומה המשמעות של המגדר בשבילו, ואנשים מקבלים את זה, אז מגדר הוא חסר משמעות. אין דרך שבה יש, אין דרך שבה יש דבר כזה אישה, ויש דבר כזה גבר, ובאותו זמן המאבק הפמיניסטי ניצח. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אז אני חושב שפשוט העניין הוא להפוך את המין שלך להיות חסר משמעות כלפי איך החברה מסתכלת עליך ומה אתה יכול לעשות ומה לא. זה בדיוק הדבר הטרנסי. להגיד המין שלי לא מכריח מה המגדר שלי. אבל זה לא, שוב, זה לא מאבק, כן? זה עובדה. המין שלי לא מכריח. אין שום קשר, כמה שתרצה שיהיה קשר, בין עברי המין שלך לבין איך המוח שלך מתנהל. נכון. זה דבר חשוב להגיד, כאילו, כמו שאין קשר בין הלב לרגשות, ואנשים אומרים, אני מרגישה בלב, אז אין קשר בין המוח שלנו, התודעה שלנו, מי שאנחנו, הזהות שלנו, לבין עברי המין שלנו, או הכרומוזומים שלנו, אשר יהיו. וגם אין קשר להורמונים שלנו, שהעברי המין שלנו מייצרים, אוקיי? כי אנשים שמקבלים הורמונים אחרים, אוקיי, זה לא משנה את הזהות המגדרית שלהם, סבבה? לא משנה באיזה מין או מגדר. הרי אתה רוצה להתייחס? אין לי על מה להתייחס כרגע, אז כאילו... אוקיי, סבבה. או, אתה יכול לחתוך את זה שאני שאלתי, תראה לי להתייחס. כן, כן. אני פשוט, כאילו, אני טיפה מבולבל, זאת אומרת, אני כאילו מצד אחד חושב שיש משהו שאומר, עצם זה שמלבישים דווקא את הרמה הזאת של המגדר, היא מה מי מלביש? את הבעיה. מי מלביש? עצם זה שהופכים את זה למשהו, מבינה? כאילו... מי עושה את זה? אני לא, אבל לא קראנו בזה בשם, עד שקראו לזה בשם, כאילו, מבינה? מי עשה את זה? אני לא יודע. לדעתך. תיאורטיקנים. לא יודע, כאילו... אוקיי, אתה... הסאבטקסט שלך, אני רוצה להוציא את הסאבטקסט שלך. הסאבטקסט שלך זה שאנשים טרנסים הביאו שם לדבר הזה שנקרא מגדר.
לא, התשובה היא לא, לא. המגדר היה קיים. מגדר היה. אין לך דרך להתחמק מהעובדה שלאנשים ממגדר אישה לאנשים מגדר גבר, יש תפקידים שונים בחברה, יש זהויות שונות, יש חוויות שונות, יש תפיסות שונות, יש רגשות שונות, יש 1001 דברים שונים, אוקיי? וזה שאתה רוצה שלא יהיה לזה משמעות, זה טוב ויפה, אבל כל עוד יש לנו את השמות האלה, וכל עוד יש משמעות לדברים האלה, יכול להיות אנשים שיעדיפו לעבור לצד השני. זה לא תלוי בעובדה, או בשאלה, האם הם רוצים לפרק את הגדרות האלה. יכול להיות שאני רוצה שיתייחסו אליי בדרך א', ב', ג', סבבה? והתפיסות שלי עם א', ב', ג', והרגשות שלי עם א', ב', ג', וכל הדברים האלה, אוקיי? ואתה אומר לי, בוא נפרק מגדר, אבל כרגע יש מגדר, וכרגע אם אתה רוצה שאני אקרא לעצמי בשם, השם הזה הוא לא בן, אוקיי? והזהות הזאת היא לא בן, והזהות הזאת היא לא גבר. אוקיי? אז צריך להבין שכאילו קיים מושג של מגדר, הוא קיים, אי אפשר להתעלם ממנו, זה לא פוגע הרצון שלנו לפרק אותו, לבין הרצון שלנו שכל עוד הוא קיים, אני אהיה בצד אחד לעומת הצד השני. וזהו. האם זה לא סוג של כניעה? לא. למה זה לא סוג של כניעה? האם זה סוג של כניעה שנייה? היה לי דימוי ואני לא בטוחה שאני רוצה להשתמש בו. זה אופנסיבי? לא, זה פשוט מאוד, מאוד סוציאליסטי. האם זה סוג של כניעה להשתתף? לא, אני אומרת, האם זה סוג של כניעה להשתתף במערכת של כסף? כאילו, אני חושבת שכולם צריך להיות אוכל, לכולם צריך להיות בית, לכולם צריך להיות תנאים מחיה מספיקים, ויש לנו את היכולות הזאת מבחינה חברתית לעשות את זה. האם זה פוגע בערכים שלי, כשאני הולכת ומנסה להרוויח כסף? מה הקשר לערכים שלי? המערכת של הכסף קיימת. אם אני לא הולך להרוויח כסף, לא יהיה לי אוכל. יש איזו משמעות בחיים. אתה לא יכול להתעלם מהמשמעות הזאת, היא קיימת. זה שאני רוצה שמערכת לא תהיה, לא קשורה לאיפה אני עומדת עכשיו. אוקיי? בוא נגיד את זה אחרת. המילה אישה עוזרת לי להעביר לך מה המגדר האמיתי שלי, מה הזהות האמיתית שלי. והיא עוזרת גם להרבה נשים אחרות להגדיר מה זה הזהות שלהן בתור אישה. כי זה נותן לך איזשהו סט כלשהו, של זהויות, תפיסות, רגשות, חוויות, שאתה משער על המישהי הזאת, אוקיי? ועוזרות לה כדי שאתה תבין אותה יותר טוב. והכלי הזה הוא לא, אם הוא ייעלם, סבבה, אם ייעלם המשמעות של אישה או גבר, גבר או אישה, עדיין הזהויות, הרגשות, החוויות, המשמעויות שלי, הם עדיין יהיו אותם חוויות, זהויות, רגשות, משמעויות, תפיסות, תפקידים חברתיים שאני רוצה. בתיאוריה, כן, הרגשות האלה. אני משתמשת במילה אישה, כי זה מה שקיים כרגע, כי זה מה שאני יכולה להשתמש פה כרגע. אבל זה לא אומר שאני לא רוצה שזה יתפרק, אני לא רוצה שזה ישתנה, אני לא רוצה תפקידים אחרים. אתה מבין מה אני מתכוונת? כן. אבל אתה יודע מה, אני חושב כאילו עלה לי איזשהו קושי, ואני רוצה שתתייחסי אליו, זאת אומרת, דיברת הרבה על כאילו על הקטגוריות האלה, שיש בסופו של דבר כאילו יש איזשהו חוצץ, ואנשים לא ירצו להיות בקטגוריה הזאת, ירצו להיות בקטגוריה אחרת, המילה רצון היא לא מילה טובה, אני רוצה לחזק את זה. המילה רצון היא לא מילה טובה, כי זה כמו להגיד, אני רוצה מים, לא יודעת אם זה הגדרה טובה, או אני רוצה לנשום. אני לא יודעת אם זה הגדרה טובה, כאילו, יכול להיות שבגם המודע שלי אני רוצה לנשום, אבל זה לא דבר שהוא בחירתי. אם אני אנסה לעצור את הנשימה שלי, המוח שלי ייכנס ויפעיל את הנשימה. זה לא שאלה של רצון, כאילו כל כך. רצון זה מושג מושל. רצון זה מושג מושל. לגמרי, אבל כאילו גם בהקשר הזה שדיברנו על זה שיש יחס שונה לאנשים בקטגוריות מסוימות. עכשיו, מעניין אותי להגיד, מה ההבדל בין קטגוריות של נגיד גבר שחור, גבר לבן, או ילד או מבוגר, שוואלה, להיות ילד זה די פנן, כאילו, אני רוצה להיות ילד.
כאילו... שאלות מעולות, והן שאלות שאני רוצה גם להזכיר את המושג שהזכרתי בהתחלה, שהן דוג וויסלס. אני לא יודע אם הזכרתי את זה בהקלטה, אבל דוג וויסל זה כלב שומע את הדוג וויסל, את המשרוקית של הכלב, אבל אנשים אחרים לא שומעים אותה, ולכלב הקול הזה הוא מאוד מאוד צורם. אז זה מושג ששרוי מאוכלוסיות מוחלשות, שהם שומעים את הדבר הצורם, אבל האנשים שמהצד הם לא שומעים מה הצורם בנושא הזה. אז למה זה שאלה צורמת? כי כאילו היא שאלה שכזה, אוקיי, בואו נוכיח שבעצם יש משמעות ביולוגית ואמיתית ללהיות גבר או אישה, כמו שיש משמעות ביולוגית אמיתית להיות אדם שחור. התשובה היא שאין משמעות ביולוגית אמיתית להיות אדם שחור. המשמעות האמיתית היא רק חברתית. זאת אומרת, חברתית אנשים שנתפסים כשחורים, זאת אומרת, מבחינה ביולוגית יכול להיות שיש להם משהו, הם לא נולדו מאנשים שחורים מדי, אוקיי? או הם מיקסט בצורה כזאת, אז ילד אחד מיקסט יצא שחור, וילד אחר מיקסט יצא לבן. כאילו, לא משנה, יתפס לבן. יכול להיות שהוא יתפס שחור, הוא יתפס לבן. והחוויות והרגשות והתפיסות וכל הדברים שהוא חווה הם אמיתיים ביחס למה שהחברה תופסת אותו. אז מה ההבדל בין מין לגזע? זה שגזע יש לו משמעות. אני דווקא רוצה להתעכב על השאלה השנייה של הגיל, כי הגזע זה באמת, אני מצטער, אבל כל מישהו גזעני, זה מטומטם, אין כאילו שום משמעות לזה, ולא צריך להיות משמעות. כן. לא, אני רוצה להגיד, לא, אבל אני כן רוצה להגיד שכאילו, יש משמעות לגזע בשביל אנשים שחורים, זאת אומרת, יש משמעות לחוויות שלהם. אני אומרת, אבל אי אפשר להשוות את זה ללהיות אישה, כי להיות אישה, המשמעות הזאת היא לא נובעת מתוך הדיכוי שלך. זאת אומרת, המשמעות בלהיות אישה, היא לא נובעת מתוך הדיכוי של נשים, היא נובעת מתוך חוויות, רגשות, תפיסות, זהויות עמוקות, אוקיי? המשמעות של להיות אדם שחור, נובעת מהיחס החברתי שאנשים שחורים חווים. אוקיי? באופן אינהרנטי. יש גם תרבות אפרו-אמריקאית, כאילו, לא חושב... יש תרבות אפרו-אמריקאית, אבל היא לא קשורה, זה לא קשור לגזע, זה משהו אחר, זה משהו שקשור לתרבות שבו אליו נולדת. כי יכול להיות אדם שחור שהוא לא קשור לתרבות האפרו-אמריקאית, כן? יש אנשים שחורים. אוסף העמים ש... זה שאלה אחרת, זה שאלה על תרבות, זה שאלה על אתניות. זו שאלה אחרת, שגם אפשר להסביר למה אתניות שונה ממגדר. אבל גם אתניות שונה ממגדר. מספיק כדי להבין שמגדר הוא דבר אוניברסלי שקשור לרגשות חוויות זהויות עמוקות מאוד, שהן לא רק תרבותיות, ויכול להיות גם בני אדם שיזהו עם תרבות אתנית אחת או אחרת, אבל מתוך הבנה שהם לא נולדו לתרבות הזאת, זה גם דבר שקיים. אבל מה זה אומר להיות אישה והתפקידים והתפיסות והרגשות וכל הדברים האלה, הם קיימים בעולם של בנים גם כל הזמן, אוקיי? פרלל מושלם, אוקיי? לעומת התרבות המקסיקנית בעולם של ילד ישראלי. אוקיי? אני לא יודע, כאילו, אני חושב ש... וגם זה לא עניין של זה להיות או זה או זה, כן? זה לא עניין של להיות או ישראל, כן. לא, אני אגיד לך פשוט מה קשה עם זה, אבל ילד קטן... זאת אומרת, אני לא רוצה, אני בעייתי בתור גבר לבן, או לא יודע איך, או גבר, סבבה, אני לא רוצה לקחת... מאף אחד את המשמעות העמוקה של החוויות שהיו לו. זאת אומרת, אני לא רוצה לבוא ולהגיד, המשמעות שלך, בתור זה שאת מרגישה אישה, והכי עמוק שיש, היא פחות לא יודע מה, או יותר מגבר אסיאתי. זאת אומרת, יש לכל אחד רגשות עמוקות שקשורות נכון. לאתניות שלו. עכשיו, קשה עם האמירה הזאת, ספציפית, כי אני חושב שזה... יכול להוזיל קצת מאתניות ודברים כאלה, לא אמרתי, רגע, לא, אז יכול להיות שלא הבנת אותי נכון. יש משמעות לאתניות, אני אדם מאוד אתני בתימניות שלי, אז יש משמעות לאתניות, כן? אני לא רוצה לזלזל באתניות, אבל המשמעות באתניות היא משמעות חברתית תרבותית. המשמעות בלהיות אישה היא לא רק חברתית תרבותית, היא גם ביני לבין עצמי, היא גם היא משמעות חברתית, לא חברתית של החברה הקטנה הסגורה שלי, אלא משמעות של בני אדם בכללי, וזה שונה לגמרי מאתניות, שזה קשור לחוויות חיים שלך, עם המשפחה שלך, עם האנשים שלך, עם העם שלך, עם העולם שבו גדלת.
זה קטגוריה סוציאלית אחרת לגמרי, ואי אפשר להחליף אותה באותו מובן של ההבנה שנשים וגברים חיים כל הזמן ביחד, וזה תפקידים בינאריים, זאת אומרת, תפקידים שכזה, אתה צריך להיות מכותב או ל-X או ל-Y, כן? שאתה מנווט להיות בתפקיד של X או בתפקיד של Y, אוקיי? והרגשות של, רגע, X לא מתאים לי, אני צריך להיות ב-Y. זה שונה לגמרי, זה אפילו לא בר השוואה. אבל זו שאלה מעניינת, זה לא שזו שאלה לא מעניינת, זו שאלה שאפשר לחשוב עליה, שאפשר לדון עליה, שאפשר לדבר עליה, אבל אני חושבת שאפשר לראות גם בתפיסה ראשונית, שגם אני חשבתי על השאלה הזאת הרבה, כאילו, שאתה חושב על בתפיסה ראשונית, אפשר לראות מה ההבדל בין מה שהסברתי לך על מה זה אומר להיות תמיד מסוים, לבין התפקידים החברתיים שגזרו מתוך המין שלי, אוקיי? יכול להיות שאני לא מתאימה להם, יכול להיות שאני לא, שוב, יכול להיות שאני לא במקום האלה. אבל אתה יכול להבין את ההבדל בין, אם שאלת לגבי גיל, אז אתה יכול להבין את המשמעות של גיל, לגיל יש כל מיני משמעויות, כן? לגיל יש כל מיני משמעויות מבחינת תודעה וביולוגיה פיזית, כן? של כמה בן אדם יודע על המציאות, כמה בן אדם יכול לדעת על המציאות, כמה בן אדם יכול להבין, כמה בן אדם יכול לחוות, כמה בן אדם יכול להרגיש, כמה בן אדם, איך בן אדם מרגיש, איך בן אדם חווה, איך בן אדם רואה דברים. יש כל מיני משמעויות שנגזרות מתוך העובדה שבן אדם חי מספר כזה של שנים. יש כל מיני עובדות משמעותיות ואמיתיות ומציאותיות בעובדה שבן אדם חי 100 שנים. אין את הדבר הזה בשאלה האם איבר המין שלי השפיע על הפסיכולוגיה שלי בדרך מסוימת, כך שאני אזדהה עם הזהות הזאת לעומת הזהות הזאת. כי זה לא נכון, זה לא קיים, אין דבר כזה, הורמונים, זה הדרך היחידית שיש קומוניקציה בין איבר המין שלך למוח שלך, אוקיי? או בכללי, בין הגנים שלך למוח שלך, לא משפיעים על מי שאתה. ולראיה, תיקח את כל האנשים הטרנסים, שלא השתנה המגדר שלהם ברגע שהם התחילו לקחת הורמונים. זה לא שעד שהם התחילו לקחת הורמונים, אז הם לא היו טרנסים, ואז פתאום שהם התחילו לקחת הורמונים, אז הם פתאום נהיו גברים. זה לא מה שקורה, זה גם לא מה שקורה בחוויה שלהם. זה גם לא מה שקורה אצל חוויה של כל מיני אנשים אינטרסקס, שנותנים להם הורמונים כדי שהם יתאימו למין מסוים, אנשים אנדרוגינוס שנותנים להם הורמונים כדי שיתאימו למין מסוים. הם לא פתאום הופכים למין הזה, אוקיי? ועובדתית, המקרה של התסמונת הספציפית שסיפרתי עליה מהפרק של המרפאה, זה ש70% מהאנשים מהתסמונת הספציפית הזאת מזדהים כנקבות, ו30% מזדהים כזכרים, אוקיי? ואנחנו לא יכולים לדעת מי יזדהה כמה. וזה לא משנה כמה הורמונים ניתן, וזה לא משנה איך נשנה את איבר המין, זה לא רלוונטי. עדיין יהיה איזושהי חלוקה כזאת. והחלוקה הזאת קשורה לעובדה שהפסיכולוגיה שלנו, והזהות שלנו, והרגשות שלנו לא קשורים לאיברי המין שלנו, בניגוד לגיל שלנו, והמשמעות של הגיל שלנו, אוקיי? אני רוצה... אני לא בטוח שאני מסכים על האלמנט של הגיל, כי קודם כל, קודם כל אפשר לקחת את זה לכיוון של באמת קצת יותר פיזיקלי, או עניינים כאלה, ולהצטלצף על כמה זמן קיים, וכמה אנחנו באמת חווינו בהיסטוריה, אבל גיל לא בהכרח יש לו משמעות מסוימת, זה... אני לא אמרתי שיש לו בהכרח... לא, אבל אני אומר שגם גיל אפשר להסתכל עליו בתור קונספט חברתי, ששמנו בחברה, שעכשיו יש עליו כל מיני רסטריקשנים מסוימים, שמונעים מאיתנו לעשות דברים מסוימים בגלל גיל מסוים. נכון, אז אני אגיד... אז אני אגיד... אוקיי, אז אני אגיד בהקשר הזה, שההשוואה למגדר תהיה, באיזה גיל אנחנו נותנים לאנשים לשתות האלכוהול. אוקיי? החלק הזה זה מגדר, והחלק שהוא מין, זה השאלה בין כמה אתה. זו שאלה שהיא שאלה על הביולוגיה שלך. המשמעות שאתה נותן לגיל שלך, כל המשמעות הזאת, שאומרת שאתה אדם אחרי יותר, אחרי פחות, שאומרת שאתה יכול לקחת את זה, שעברת דברים מסוימים, שחווית דברים מסוימים, כל המשמעות הזאת, זה יהיה החלק של מגדר, ביחס של מין למגדר. אוקיי? לשאלה בין כמה אתה יכול לענות כמו השאלה איזה מין אתה, אוקיי? זכר או נקבה. אבל לשאלה, מה זה אומר שאתה בן 18? כל הזמן בני אדם אומנים לשאלה, מה זה אומר שהם בני 20 ומשהו?
כי כל הזמן אתה מסביר לעצמך, אתה מסביר לאנשים אחרים, לא, אבל אני בוגר לגילי, לא, אבל אני עדיין מטופש וצעיר, לא, זה, לא זה, אוקיי? וגם השאלה, האם בני אדם, בני 18, באמת יכולים להיות מספיק אחרים לשתות אלכוהול? זו שאלה שהיא שאלה חברתית, וזו שאלה שאנחנו צריכים לשאול, והאם כל בן אדם מתחת לגיל 18 לא אחראי לשתות אלכוהול? לא נראה לי. והאם כל בן אדם מעל גיל 18 אחראי לשתות אלכוהול? גם לא נראה לי, אוקיי? יותר לא נראה לי אפילו, אוקיי? זאת אומרת, השאלות החברתיות זה מגדר. השאלות הביולוגיות של בין כמה אתה פיזית, זה לא מגדר, זה מין. אוקיי. ושוב גם אני רוצה להגיד שאנשים טרנסים יכולים לשנות את המין שלהם. כי שוב, הגדרה היא הגדרה קולומטיבית. זאת אומרת, אם שינית מספיק מאפיינים, זאת אומרת, סממני מין משניים, הורמונים, מה אמרנו שיש כמה הגדרות? יש לנו אברי מין, יש לנו סממני מין משניים, יש לנו הורמונים, ויש לנו כרומוזומים. אז אם שינית את הסממני מין משניים שלך, ושינית את ההורמונים שלך, אז בהגדרה הקומולטיבית אתה כבר לא עונה להגדרה של זכר או נקבה. סבבה? אני לא עונה להגדרה של זכר או נקבה, אוקיי? כי אני לא עונה להגדרה מבחינת הכרומוזומים, אני לא עונה להגדרה מבחינת ההורמונים והסממני מין משניים, אוקיי? אז שוב, זו שאלה. אז שאלה גם, אנשים טרנסים מסוימים יגידו לכם, לא, אני מין אחר, עשיתי שינוי מין, אוקיי? ויש אנשים טרנסים שיגידו, לא, עשיתי התאמה מגדרית. זה שתי מינוחים שונים. אני חושב שאני אעשה קצת מהלך כזה, התפלספני מתמטי כזה, ואני אשאל פשוט, מה ההגדרה לקטגוריה שאותה אפשר לבוא ולהגיד, את הקטגוריה הזאת אפשר לשבור. זאת אומרת, אין משמעות לקטגוריה הזאת, כאילו, זאת אומרת, נגיד מגדר, יש קטגוריה של זכר ונקבה, ואותה אנחנו בסדר אם לבוא ולהגיד, אני יכול לקפוץ מהקטגוריה הזאת לאחרת. לעומת זאת, יש קטגוריות אחרות, שכמו נגיד אמרנו אתניות, שאי אפשר פשוט לקפוץ להיות... כל עוד הפסקת לתאר עובדה, והתחלת לתאר את ההשערות שלך מהעובדה הזאת, אז קפצת מקטגוריה שהיא חברתית, מקטגוריה שהיא מציאותית, אמיתית, ביולוגית, לא יודעת איך תקרא לזה, לא משנה, תלוי בעולם המחקרי שבו אתה חוקר, תיאורטית, לא משנה איך תקרא לזה, קפצת מהתיאוריה הזאת לתיאוריה חברתית. כי ברגע שאתה הפסקת להגיד, אוקיי, איך אתה מגדיר אתניות? אם אתה מגדיר אתניות בתור החברה שבה נולדת, התרבות שבה נולדת, הדרך שבה חיית, אוקיי? והתפקידים שלך בתרבות הזאת. אז השאלה אמיתית, אוקיי? כשקפצת מזה כדי להגיד, אנשים מהתרבות הזאת, יש להם את התפיסות האלה, את הרגשות האלה, את דרך ההתנהגות הזאת, את החוויות האלה, את הזה, אז פה כבר התחלת לדבר על דבר שאתה משער על אנשים כאלה, כי ראית הרבה אנשים כאלה, ואתה אומר, אוקיי, יש איזו קורולציה כלשהי בין אנשים שעונים להגדרות המציאותיות האלה, לתפקיד החברתי הזה, אוקיי? ואני בטוחה שכל אדם, לא משנה באיזה אתניות, הסכים שזה דבר לא נכון. מה זאת אומרת? לא כל הישראלים הם ברברים, לא כל הישראלים דוחפים בתורים, לא כל הישראלים עושים את זה, אבל עדיין כשמישהו יתאר לך ישראלי, יכול להיות שהוא יזכיר את הדברים האלה. אבל כל הדברים האלה הם דברים חברתיים, שמדברים על ישראלים. בישראלי אין לנו הגדרה שהיא נפרדת, בין ההגדרה אוקיי, אדם שהוא תושב ישראל, עם תעודת זהות מישראל, להשאלה החברתית, של מה זה אומר להיות ישראלי. אין לנו הגדרות נפרדות לדברים האלה. אוקיי? כן, אבל גם אין לנו הגדרות... לגיל ולנגיד להיות חיה, כן יש. ועכשיו אני באמת רוצה להבין... איפה יש לך הגדרה נפרדת בין החברה לבין החברה לבין זה בגיל, לבין המציאות בגיל? כי אין לך... מציאות יש לך כאילו מאפיינים ביולוגיים לגיל, ויש לך את איך זה מרגיש להיות. אבל אנשים לא מדברים על זה ככה בגיל. יש, זה יותר, זה שוב, זה מושג שאנחנו משתמשים בו לשתי הדברים. זה מושג שאנחנו משתמשים בו גם כדי לדבר על השינויים בזמן, וגם דבר שאנחנו מדברים בו כדי לדבר על השינויים
בבגרות, בחברה, במשמעות. המושג הזה הוא מושג שמשמש לשניהם. שאני אומרת, הוא מתנהג כמו בן 5. כן, אבל זה רק או- שלא התחלנו לדבר על זה, ככה, פשוט. לא התחלנו לדבר על זה, זה נכון. לא התחלנו אז- לדבר על זה. אז עכשיו אפשר להתחיל לדבר על זה. כאילו... אפשר להתחיל לדבר על זה. אפשר להתחיל לפרק את זה. לא, אז מה עושים? אני באמת רוצה לדעת, מתי אנחנו מפסיקים לבוא ולהגיד, אוקיי, חלאס, בואו לפרק קטגוריות, שהן חברתיות ושהן, יכול להיות שהן מועילות? כאילו, שזה מתי מפריע. לעצור? כשזה מפריע למספיק אנשים. לא יודע. כאילו, למה פירקנו מין ומגדר? למה פירקנו את זה? כי זה התחיל להפריע למספיק אנשים. מספיק אנשים התחילו להגיד, זה מגוחך להניח כל מיני הנחות על בסיס ההנחות האלה. כאילו, בסיס המציאות הזאת. בסיס המציאות הזאת זה מגוחך להניח את ההנחות האלה. אוקיי? בשאלה של גיל, אני לא חושבת שזה אנשים חושבים שזה מגוחך להניח שאנשים מבוגרים הם מתנהגים בצורה יותר בוגרת, שזה כבר המילה הבוגרת השנייה התכוונתי במובן חברתי, אוקיי? אנשים יותר מבוגרים מבחינה מציאותית מתנהגים בצורה יותר בוגרת חברתית. אבל כולם יודעים... שתדעי שאני, וואי, אני מכיר כל כך הרבה מבוגרים שהם כאילו הכי לא. מבוגרים שיכול להיות. לא, אז זהו, כי אנחנו מכירים אנשים כאלה, וזה לא שיש לנו שתי קטגוריות של בוגרים וצעירים, שאנשים צריכים להגיד את עצמם ככה, וגם אז אנשים עדיין אומרים, אוקיי, אני בן 70, אבל אני ממש צעיר, או אני בן 20, אבל אני מתנהג ממש בוגר לגילי. אז אנשים כן משתמשים איזה הפרדות. ברגע שיש מספיק משמעות להפרדות האלה, אז הן נוצרות באופן טבעי אצל אנשים, כי אנשים מתחילים להגיד, רגע, שנייה, אתה עשית פה מלא הנחות על עצמי, אוקיי? את היית תומכת במישהו שנגיד אומר, אני מרגיש, כל הזהות שלי אומרת שאני ילדה קטנה בגן. אז השאלה היא למה אתה אומר את זה? כאילו, אם אתה אומר את זה כדי להגיד שאתה באמת ילדה קטנה בגן, ויש לך חיים של ילדה קטנה בגן, ושאתה חי חיים של ילדה קטנה בגן, זה לא נכון. כי זה טענות מציאותיות. מציאותית, אתה לא חי חיים של ילדה קטנה בגן, ויש לך יכולת תפיסתית והבנתית יותר גדולה משל ילדה קטנה בגן. אז זה לא בר השוואה, כי פיזית המוח שלך הוא יותר מפתח משל ילדה קטנה בגן, וגם הוא חווה דברים מסוימים, וגם עובדתית יש לו כל מיני רגשות מיניים, אוקיי? אז יכול להיות שאתה ברגרסיה להיות ילדה קטנה בגן מבחינה פסיכולוגית, ובאמת, באמת, באמת, מבחינה פסיכולוגית אתה שם, אבל יכול להיות שאני עדיין לא אתן לך להיות עם ילדות קטנות, כי ילדות קטנות לא יכולות להיות עם אנשים מבוגרים שיכולים, שיכול להיות שיש להם רגשות מיניים, והם יעשו לילדות קטנות האלה משהו. אבל אני גם לא יכולה לדעת האם באמת אתה מתנהג כמו ילדה קטנה, והאם אתה באמת ילדה קטנה. אבל השאלה היא, האם ההנחות של ילדה קטנה נופלות עליך, זו שאלה אחרת. כי להגיד, אני ילדה קטנה, בחברה שלנו אומר, אני ילדה קטנה מהבחינה גם מציאותית, כן? וזה לא נכון מהבחינה המציאותית. ושוב, אף אדם טרנס לא טוען שהבחינה המציאותית שונה. כאילו היא משתנה, כן? אם אתה עושה את כל הדברים שצריך לשנות, כן? אם אתה משנה את הבחינה המציאותית, את החלק של המין, אז זה משתנה. כי שוב, אמרנו, בהגדרה קומולטיבית, אתה יכול לשנות את ההורמונים שלך, אתה יכול לשנות את הסממני מין משניים שלך, אתה יכול לשנות את האיברי מין שלך, אבל אתה לא יכול לשנות אתה יכול לשנות את ההגדרה הקומולטיבית הזו. אבל אף אחד לא מדבר על הדבר הזה. אנחנו מדברים רק על הדבר השני, אנחנו מדברים רק על השאלה החברתית. החברתית, אנחנו במקום אחר. חברתית, אנחנו משהו אחר. כי אנחנו בכלל לא מדברים על השאלה המציאותית. כשאתה מדבר על ילדה קטנה, אז יש פה אלמנטים מעורבים של המציאות ושל ההנחות שאנחנו שמים על ילדה קטנה. אם מישהו יגיד לי שיש לי את הרמה האינטלקטואלית של ילדה קטנה, אז אני יכול להאמין לו. אני אגיד, וואלה, אתה צודק, יכול להיות שיש לך את הרמה האינטלקטואלית. אם מישהו יגיד לי, יש לי את הרגשות והחוויות של ילדה קטנה, אז אני יכולה להאמין לו, אוקיי? או להאמין לה, אוקיי? כי יכול להיות, יש אנשים שהם ברגרסיה מבחינה חברתית, מבחינה מוחית, מבחינה פסיכולוגית, מבחינה זהותית, ויש להם את החוויות והרגשות של ילדות קטנות. זה לא קשור לשאלה המציאותית, האם הם כרגע בשלב ההתפתחותי של ילדה קטנה. סגור, תודה רבה על התשובה. תודה. אני רוצה לעבור לנושא אחר, שהוא קצת, אני חושב שאולי זה גם שאלה האחרונה, אלא אם יהיה משהו כזה פולו-אפ. נושא מאוד חם, איך
את רואה את השילוב של טרנסים בעולמות הספורט? שאלה מה זה לא חשובה, באמת, כאילו. זה מה זה לא משנה. זו שאלה לביולוגיה. זו שאלה שביולוגים כבר הכריעו בה. לא, רגע, שנייה. אני רוצה לסיים. זו שאלה אני אומרת, זו שאלה לא חשובה, ואז אני אתחיל להסביר למה זה, את התשובה. כי יש לי תשובה לשאלה. אבל התשובה לשאלה היא זו שאלה מה זה לא חשובה, כי זו שאלה שהיא משמשת כמדרגת מעבר אוקיי, רגע, שנייה, אם יש הבדלים ביולוגיים בין טרנסים לסיסג'נדרים, אז אולי הם לא צריכים להיות באותה שירותים כמונו, ואז, שזה בכלל לא קשור, כי שירותים זה דבר שתלוי באיך החברה תופסת אותך, איך אתה מרגיש, זה בכלל לא קשור לשאלה מה המין שלך, ואיזה הבדלים ביולוגיים יש לך עם האנשים האלה, וזו שאלה שאחרי זה מקפיצה, רגע, יש הבדלים בשירותים, אז אולי גם אנחנו צריכים להתייחס אליהם שונה מבחינה חברתית, ולא לתת להם לשנות את המין שלהם. ואז אנחנו צריכים להגיד, אוקיי, רגע, שנייה, אז אולי רגע, צריך בכלל להגיד, בכלל, אולי לא תיתן לאנשים טרנסים להיות חלק מהחברה ולשנות את המין שלהם בכלל, ואולי כי באמת יש הבדלים. יש הבדלים, אז זה אומר בכלל שיש הבדלים חברתיים, בקבוצה הזאת של ההנחות וזה. רגע, שנייה, עכשיו אני אענה על השאלה. אוקיי. עכשיו אני אענה על השאלה של זה. קודם כל הסברתי למה היא שאלה שהיא מדרגת מקפצה לנושאים האחרים. לגבי השאלה הזאת, זו שאלה שקשורה לשאלה ביולוגית, ושאלה של איך אנחנו תופסים ספורט נשים. אוקיי? אף אחד לא שואל את עצמו בשאלה הזאת על ספורט גברים, נכון? גברים טרנסים מתחרים בספורט גברים, הם מצליחים מאוד והכל טוב והכל סבבה להם. אוקיי? כשאני אומרת גברים טרנסים, אני מתכוונת לאנשים שסומנו בלידה כנקבות. אוקיי? הגדרה סומן בלידה, כי, שוב, אמרנו, סומן בלידה זה שאלה של מה הרופא חשב שהוא, זה לא שאלה של מה הוא באמת. אנשים שסומנו בלידה כנקבות, אני מתכוונת, גברים טרנסים, הם מתחרים בספורט גברים והכל סבבה להם והכל טוב להם והכל סבבה. השאלה היא, למה אנחנו מדברים על ספורט נשים? כי אנשים אומרים שלנשים יש חיסרון ביולוגי, אוקיי? זו שאלה, האם בכל הספורטים לנשים יש חיסרון ביולוגי, והאם אנחנו לא מיזוגנים, אוקיי, לדוגמה, לאחרונה, אליפות השחמט הבינלאומית פסלה טרנסים להשתתף. מגוחך לחלוטין. כאילו לטרנסיות יש איזה יתרון ביולוגי במוח שלהם, המוח שלהם יותר טוב לטרנסיות ממוח של נשים סיסג'נדריות. ככה זה עובד, כי פשוט המוח של טרנסיות הוא יותר מפותח. אז כאילו, זה כבר הופך להיות מגוחך. אז השאלה היא שאלה בכל ספורט, האם באמת יש יתרון, והאם היתרון הזה מושפע מאיזה דבר? האם היתרון הזה מושפע מהורמונים? אז אפשר לבדוק, אם זה יתרון שמושפע מהורמונים, בוא נבדוק מה הרמות הורמונים מתקינות של נשים, ואם האישה הזאת היא ברמות הורמונים מתקינות, אז סבבה, אם זה מושפע ממבנה עצמות, אז בוא נבדוק, האם אין נשים סיסג'נדריות עם אותו מבנה עצמות, או האם זה פשוט נדיר, אוקיי? שיש לה מבנה עצמות מהסוג הזה. אוקיי? אז זאת השאלות שצריך להישאר. השאלות שצריכות להישאר הן לא שאלות על טרנסיות בכללי. אף טרנסית לא תשחק בשום משחק ספורט, אלא אם כן נתנו לה את האישור שהיא עומדת הקריטריונים הביולוגיים של נשים סיסג'נדריות. אוקיי? ואני אגיד לך שברוב המקרים, השאלה שנותנת השפעה של יתרון חברתי של נשים טרנסיות על נשים סיסג'נדריות, זה השאלה על הורמונים. ולרוב הדרישות של איחוד הספורט הן מאוד מאוד מחמירות ברמה של 2 ועשו על הנושא מחקרים ובדקו את זה, וזה לא רק דבר שמשפיע על טרנסיות. רוב הנשים שמושפעות מזה הן לא טרנסיות. רוב הנשים שמושפעות מהחוקים החדשים, שמנסים להוציא טרנסיות, זה נשים בעיקר שחורות, שיש להן באופן טבעי יותר טסטוסטרון, כי שוב, זה לא דבר שהוא בינארי, כן? זה דבר שהוא על סקאלה. ויש להם יותר טסטוסטרון באופן טבעי, והם צריכים לקחת חוסמי טסטוסטרון. וזה דבר מטורף, פשוט תחפשו כמה נשים נפסלו, תראו שרוב האנשים שנפסלו הם נשים שחורות. ורוב הטוויטים שמצייצים על נשים טרנסיות, זה בכלל נשים שחורות, שרק נראות נשים טרנסיות, אבל הן בעצם לא נשים טרנסיות. זו שאלה שהיא שאלה כל כך לא, שאלה חשובה, אפשר לדבר על הנושא הזה של מה מבדיל, איפה אנחנו שמים את הקו, אבל אני חושבת ששאלה של איפה אנחנו שמים את הקו לא צריכה להיות קשורה למגדר, היא צריכה להיות קשורה
הורמונים, היא צריכה להיות קשורה לגובה, היא צריכה להיות קשורה למשקל, היא צריכה להיות קשורה לדברים שבאמת משנים בתחרויות ספורט. שזה לא, שוב, זה לא המין שסומנת בלילה. רגע, שנייה, אני רק רוצה אתכם, כי אני, שנייה, פותח לארוסתי את הדלת. אין בעיה. אני ממשיך בינתיים, טוב. אין בעיה, אני ממשיך בינתיים. אני אגיד את זה בתור בן אדם שצופה בספורט, לא משנה, יש אקו נורא והיום, אז אני אחכה שדוד יחזור בשביל לנרמל את זה. כן. רונצ'ו, אתה יכול לחתוך את זה, אני אגיד לך מתי לחזור, אל תדאג. טוב. רון, אתה יכול לחזור? אני אמשיך. אוקיי, אז בתור בן אדם שצופה די הרבה ענפי ספורט, אני יכול להגיד שכן יש הבדלים מסוימים, ויש אלמנט מסוים של עניין, לדוגמה בספורט שהוא בדרך כלל קומבט, שזה כזה בן אדם אחד על אחד, שכולל מגע פיזי מתמיד, שזה בין המטרות, אז כן יש הפרטות של קטגוריות משקל. בשאר ענפי הספורט, לדוגמה כמו שחייה, אני מכיר שמייקל פיליפס הוא כאילו אנומליה גנטית שנתנה לו יתרון על כל שאר הגברים האחרים. אבל זה כי יש לו יתרון... לא רק ג'וינטס, יש לו ריאות בגודל כפול מהבן אדם הממוצע, ידיים ארוכות, יש לו את המבנה גוף המושלם לשחייה. כן. זה אלמנט מסוים שהוא כן נכון, אבל יש הבדל בין יתרון לבין הבדל. כי למרות שאולי הרמות הורמונים משתוות, עדיין יש הבדל בין לעבור את גיל ההתבגרות בתור גבר, ולהתפתח בתור גבר, ואז לעבור לשחייה. התשובה היא שלא. עובדתית שלא. התשובה העובדתית היא שלא. כאילו. אז אתה יכול לחשוב את זה, זה תיאוריה מעניינת מה שאתה אומר, אבל מחקרים אומרים אחרת. כאילו, זה תיאוריה מעניינת מה שאתה אומר. כאילו, זה באמת דבר שאפשר לחשוב עליו. אבל המחקרים של איחוד הספורט מראים אחרת. ויש סיבה שאיחוד הספורט נהג עכשיו כמו שהוא נהג, והסיבות שהוא משתנה, הם לא כי הם פתאום גילו דבר אחר, אלא כי טרנספובים השתלטו. אוקיי? וזה מאוד מפריע לטרנספובים, העובדה שטרנסיות משתתפות. אבל התשובה היא שלא. התשובה היא שברגע שאתה לוקח הורמונים כמות זמן מסוימת, זה גורם על השפעה אחרת. וההבדל בעצמות שדיברתי עליו, וההבדל בשרירים שדיברתי עליו, הם לא הבדלים שמספיקים כדי להגיד שזה לא בטווח הנורמלי של נשים. ואתה יכול לדבר על ספורט בכללי, כאילו, שהיה בכללית על אנומליות אבל בכללי. אם ניקח כדורסל רגע לדוגמה, כדורסל לדוגמה, את מסכימה שבסופו של דבר, אם עכשיו יהיה יתרון מסוים של גובה לדוגמה, לגברים מאשר לנשים? נכון, אבל גם יש נשים גבוהות. כאילו, השאלה היא זה בטווח הנורמלי של נשים. וזהו. לא, אז זאת השאלה היחידית שחשובה. השאלה היא, האם זה בטווח הנורמלי של נשים? ואם זה בטווח הנורמלי, בכוונה נורמלי, כן? לא בכוונה של קיצוניות זה. בטווח הנורמלי של נשים שמשחקות ספורט. אז זה נכנס לזה, כי זה יכול להיות גם אישה שהייתה נולדת ככה. כאילו, אישה סיסג'נדרית שהייתה נולדת ככה. אבל שוב, השאלה הזאת היא כל כך לא משנה. כי היא שאלה ששואלים אותה, כדי להגיד, אוקיי, שמת לב שבזה כן אמרת שיש הבדל בין נשים טרנסיות לנשים סיסג'נדריות? אוקיי, אז, לא, רגע, שנייה, אני אומר, שמת לב שיש בהבדל? אז כאילו עשית, אז למה שם יש הבדל ונגיד בכל שאר תחומי החיים אין הבדל? זה למה שתמשים בשאלה הזאת. אז היא כל כך, כאילו היא לא חשובה לי לענות. כאילו השאלה היא שאלה של, האם הביולוגיה שלך משנה? אם התשובה היא כן, זאת אומרת, אם אתה צודק הרי, והמחקרים של איחוד הספורט העולמי צודקים, אז באמת לא צריך לתת לנשים כאלה להשתתף. ודאי לאיזה עוד נשים לא צריכים לתת להשתתף? כל האנשים שנולדו עם תסמונת אנדרוגנית, אוקיי, שנותנת להם יותר טסטוסטרון, וגורמת להם להתפתח לגובה יותר גבוה. באותה מידה שלא נותנים לנשים טרנסיות להשתתף. אז זו שאלה שצריכה להישאל, זו שאלה שצריכה להישאל, השאלה היא לא צריכה להיות איזה מין סומנט בלידה. השאלה שצריכה להישאל היא, האם יש לך יתרון מסוים על רוב הנשים בטווח הנורמלי, ואם כן, האם אנחנו יוצרים קטגוריה נוספת של נשים עם יתרון, או האם אנחנו נותנים לנשים בלי יתרון. זאת אומרת, האם אנחנו יוצרים קטגוריה בכדורסל של
נשים מעל גובה 1.70 או לא, זו שאלה שהיא שאלה ביולוגית, והיא לא חשובה לי בשאלה הטרנסית, כי היא שאלה שרלוונטית גם ביולוגית לנשים סיסג'נדריות שנולדו עם איבר מין נקבי, ואמרו להם שהן נקבה בלידה, אוקיי? שיש להם כל מיני שינויות מבחינה טוסטסטרונית, מבחינת פיתוח עצמות, מבחינת 1001 דברים, ורוב האנשים בספורט יש להם איזשהו שינוי כזה, כי הן מצליחות, אז יש להם את ההתפתחות מהבחינה הזאת, ואפשר לשאול את השאלות האלה, אבל זה שאלות שהן שאלות ביולוגיות. שוב, אתה שואל אותי בכובע של ביולוגית, לא מעניין אותי הכובע הביולוגי, מעניין אותי הכובע החברתי בנושא שדנתי עליו עכשיו. אתה רוצה לשאול אותי האם טרנסיות הן טרנסיות, האם טרנסיות הן נשים? כן, טרנסיות הן נשים, אבל אתה רוצה לשאול אותי עכשיו על האם טרנסיות צריכות להשתתף בספורט מסוים מהסוג הזה? לא יודעת, כמו שהן לא יודעת לגבי נשים סיסג'נדריות עם גובה חריג, או עם טוסטסטרון חריג, או עם כל 1001 דברים חריגים. זו שאלה שנשים צריכים לשאול את עצמם, אם אנחנו רוצות להפריד את הספורט הנשי עם נשים עם טוסטסטרון חריג, וזו שאלה שהיא רלוונטית, היא רלוונטית יותר לאנשים הסיסג'נדריות, לאנשים השחורות הסיסג'נדריות שבדרך כלל מעיפים אותן, ואם תסתכל על כמות האנשים שהעיפו אותם מספורט בשנים האחרונות בגלל חוקים שהם נגד טרנסיות, אוקיי? רובם נשים סיסג'נדריות, רובם המוחלט. אז לא יודע, זו שאלה. ושוב, זו שאלה שהיא לא רלוונטית לשאלה הטרנסית, זו שאלה שהיא רלוונטית לאיך אנחנו תופסים ספורט מבחינה ביולוגית. טוב, לא שאלה שצריך לשאול. אנחנו כבר בשעה 50, ואני חושב שהיה פודקאסט מאוד מעניין, ממש תודה על הענות לשאלות והפתיחות, מאוד מעריכים את זה. ואנחנו יודעים באמת כאילו הסברים הכי חריפים ששמעתי עד עכשיו, חד משמעית. אני רוצה גם להגיד עוד משהו אחרון, שלא התייחסתי אליו בכלל, ואני מרגישה רע שלא התייחסתי אליו בכלל, ואני רק רוצה להגיד את זה כאילו כזרקור. אם הבנתם שמין הוא דבר, קטגוריה מסוימת ששונה מקטגוריית המגדר, הבנתם שמין הוא דבר על סקאלה, אז גם צריכים להבין שהקטגוריה של מגדר היא לא דבר בינארי. זאת אומרת, אתם צריכים להבין גם שקיימים אנשים שהם לא עונים להגדרה של גבר או אישה מבחינה זהותית. והחוויות חיים שלהם והרגשות שלהם והתפיסות שלהם ואלף אחד דברים שלהם לא עונים להגדרות האלה. יכול להיות שהם עונים גם וגם, יכול להיות שהם עונים לאף אחד, יכול להיות שהם עונים למשהו אחר, אבל זה לא שאלה שקשורה למין שלהם, וזו שאלה שקשורה למגדר, ומגדר, אם אנחנו מבינים שמין הוא לא דבר בסקאלה, גם אנחנו יכולים להבין שמגדר הוא דבר בסקאלה. זהו, זה רק הדבר שרציתי לציין, שכאילו, אנשים הבינאריים קיימים. זהו. תודה מאיה. אז זהו, תודה לכולם, וניפגש בפרק הבא, היה פרק מאוד מעניין. זהו, אינטלקטואל סאוט. תודה רבה.